עשו את זה, אבל זה מצחיק, וכזה תזמנו את ארטוריה, והיא כזה הולכת נימה וכזה, או, סטלגמה, צריכה עזרה פה, דף ריי. Best friends forever. עכשיו אנחנו חייבים לעשות את זה. למה שהוא תזמן את אלג'זירה? אלג'זירה נחטפה. אבל אתה יכול לזמן אותה. אבל היא נחטפה לידי הפלנטר. רגע, אבל... רגע, אתה יכול להצליח... רגע, תכלס אתה יכול להציל אותה אבל ככה במובן הזה, אם אתה פשוט מזמן אותה בעזרת הגייט. אוקיי, נראה לי שלפי מה שכתוב על גייט, הוא מכריח יצור דרך הגייט רק אם הוא על מימד אחר. כן, ואם אנחנו נכנסים לתוך הפורטבל הול, הם בהכרח כל יצור יהיה מממד אחר. חוץ ממנו. אוי ואבוי. אוי ואבוי מבחינת אתם לא רוצים לזמן את תיאמת לשם. אה, זה, כן. לא, תיאמת אנחנו לא צריכים לזמן אותה לתוך הבור, זה כבר יופי, היא כבר בממד אחר. אז זהו, האמת זה הבעיה היחידה בתוך הבור. אם אתה מזמן מישהו שהוא הרבה יותר גדול מהבור, מה קורה? הבור מתמודד? אבל תיאמת אני לא חושב שהיא יכולה להיות מזומנת. תיאמת היא מספיק חזקה כדי לבחור אם היא רוצה לעבור או לא. א', ב', היא כבולה לגיהנום לדעתי. זאת, באמת, אם כבר אז אתם עושים את הדברים האלה, את ה-speed of thought, שמישהו נוגע ל-religion. יאללה. תנו לי לנחש מי אמור לגלגל ל-religion, נכון? הכהן. שיר, עם המינוס אחד. אפס. Natural 20. Natural 1. אלו שתי תוצאות כל כך טובות לבוא בבת אחת אחרי השנייה. 0 ו-30, זה נהדר. לא, שחר, למה לא 15? כן, יש לי זה 15. כן, אז... למה 15? אז מה אברוס רוצה לדעת על תיאמת, אני חושב? זה די תלוי בך. אני אדרך הכל, זה בגבול סביר. האם אני יכול לזמן אותה? שום סיכוי. היא כבולה לגהנום, אף אחד לא יודע באמת איך. זאת אומרת, אף אחד לא היה שם וחזר, או לא, רוצה ללכת לשם וחזר, ו... נו, אבל אנחנו כן יודעים שהיה לה ביף עם אסמודאוס, הוא פשוט שם אותה שם. ואתם יודעים שהם גם בהיסטוריה האחרונה הקרובה ניסו להחזיר אותה, וזה לא עבד. טוב. אז כן, אנחנו לא יכולים לזמן את טימי. טימי. אומייגד, היא הולכת להכות בך. אברוס, כל האלים יעשו יד אחת. אברוס, כל האלים יעשו יד אחת נגדך. וחבל, חבל על אברוס. טימי. או, טימי. וואו. אני מרחם על אברוס. כן, אז פעם הקודמת... איך קוראים לך עוד כסף? אני לא זוכר. פעם הקודמת, אחרי שעצבנתם את סטלגמה על זה שרצחתם בקר רוח את בן זוגה, היא הביאה את פחות או כל מי שנשאר לה פה שעובד איתה כדי לכסח לכם את הצורה, וגם הראתה שהיא דרקון סילבר. עוד ככה זה נראה. אני די בטוח שזה לא היה קור רוח, אני די בטוח שרגנר עשה את זה עם חיוך על הפרצוף. וסיימנו את המפגש הקודם, כשאתם פתחתם את הבור שלכם על הקיר, ושזה תמיד משעשע אותי, והפעלתם את ה-tiny hat, אבל הפינד פה הנחמד שמשרת אותה, שנראה כמו גרסה פנטסטית של ליטל גרין מן, יש לו דיספל מג'יק, וזה מה שהוא עשה לטייני הט שלכם. במקרה יש לו דיספל מג'יק. תשמע, אין לי בעיה, תשאל אותי באותו רגע מה כאן מההתחלה ומה אני הוספתי. הוא כאן מההתחלה. הבנתם את זה? הוא כאן מההתחלה. לא, אולי זה הזמן אחרי שנלחמנו פה בפלנטר לזמן פלנטר חדש? איך תזמנו? עם הגייט. אברוס, הדרך... אני אגיד לך את האמת? עוד דבר אחד, שנייה שתמשיך. אם אנחנו שורדים את הקרב הזה, אברוס הולך לדבר את זה. שנייה שתמשיך. אין לי שום בעיה עם שיחות כאלו, אין לי שום בעיה עם מטה גיימינג, זה אמור להיות משחק כיפי, תעשו מה שאתם רוצים, ברגע שתגידו לי, אני אעשה אנפאוז ואני אסיים את התור שלו.
אוקיי. אגב, אני יודע שאתה הכנת מראש, אני סתם צוחק, תדע. אוקיי. אני אגיד משהו, אחרי הקרב הזה, אברוס ישקול להיות פחות נחמד. פחות נחמד? כן. אברוס עד עכשיו היה נחמד. באמת? כן. וואו, אם ככה הוא נחמד, אני לא רוצה לדעת איך הוא לא נחמד. אולי אני שוקל להעביר למוד הלא נחמד של אברוס. או, וואו. יש לו מודים. יש לו מודים. הוא צ'יטר. אבל כאילו, אם אנחנו שורדים את הקרב הזה. אוקיי. I guess we'll see. I guess we'll see, כן. בכל מקרה, אנחנו מוכנים, ערן. אתה מוכן? היום כולם מוכנים? כן. רגע, רק אני מודה משהו קטן. שנייה. סבבה, בזמן השנייה שעונה, כשיש לנו בעיה גדולה אם אנחנו רוצים לזמן את צורים מגייט, אנחנו צריכים את צורים שיש להם שם, ושאנחנו יודעים אותו. ושהם לא שדים, שזה מקשה עלינו קצת. לא, שד זה גם טוב. רוב השדים לא הולכים יד ביד עם השדים האחרים. כן, אבל אם זה שתזמן שד, לא אומר שהוא יעזור לך. רגע, סמואל. סמואל לא בדיוק יעזור בקרב הזה. למה? יש לו פולימורף, יש לו בלס. הוא יכול לעשות בלס ואז פולימורף. סוריאל. איזה חיה. כן, סוריאל. רגע, איך קראו לפיניקס? לפיניקס גם היה שם. ארקלייט פיניקס, ולמען האמת עכשיו כשיש לי את פלימורט, אז יש לי עוד כמה דברים מגניבים. אבל אתה צריך להפריע לי בראש. רגע, ערן. איזה שמות של מלאכים בשירות מורדין רגנר יודע? האם אני מכיר? לא, אני לא יודע אם הוא יודע שמות ספציפיים. שמות לצורך זימון שמלמדים בבית ספר גבוה לקלריקים למקרה וצריך לזמן חבר. כן, זה ידוע שיש שמות בתנ"ך של הקלריקים. אני חושב שאם כבר זה יהיה משהו שרק כוחנים בדרגה גבוהה מקבלים גישה, זה סוג של ידע סודי. רגנר לדוגמה כהן ברמה גבוהה. רגנר הוא לא נחשב כהן ברמה גבוהה. שהוא הגיע אלינו ברמה גבוהה. שהוא יצא ממיטל הול. ויש רמה 9. כן, רמה 9 זה די גבוה. וזה יותר עניין של איך הדבר הזה עובד, בוא נראה סאמן סלסטיאל. כן, סלסטיאל זה לא זה, אבל יש גם נחשים אחרים. כן, סלסטיאל זה ספציפי, אתה יכול לקרוא למישהו ספציפי. שחר, סתם שדע, לעולם לא נסלח לך על הקומבו ברייקר שדפקת לנו. לא, רגע. סאמון סלסטיאל זה אחד החדשים, זה עם הספיריט המיוחד. כן, לא, אתה מדבר כל פלנר אליי אתה רוצה. פלנר אליי? כן. יש הרבה זימונים, רן. כן, תגיד לי למה אתה מתכוון. יש קונג'ר סלסטיאל, יש קונג'ר סלסטיאל ויש פלנר אליי. פלנר אליי. אוקיי, זהו, עכשיו אם אתה מדבר על משהו כמו פלנר אליי ואתה אומר לו אני צריך מישהו שיעזור לי בקרב, אז מורדין, כשנתן לך גישה ללחש הזה, ישלח לך משהו שהוא חושב שיעזור לך בקרב. כן, אבל אתה יכול גם לבקש שם על פי שם, אם אני זוכר נכון. מזמן ספציפי. אז במקרה הזה אתה תצטרך לדעת את השם שלו ולזמן ספציפית וסוריאל תדע לך את השם שלו. כן. אני עדיין חושב שהוא גם יכול לעזור לנו, אם נצטרך אותו. עדיין, מישהו שנותן לנו גם בלץ וגם הופך אחר כך למה הופך? לדינוזאור? תקשיב, אברוס ישתמש בזה כמוצא אחרון. בינתיים יש לנו עדיין תוכנית בריחה, אני מזכיר לכם. אז אברוס, אתה מוכן? כן. אוקיי, כולנו מוכנים. רוק של קסינול בלו בלופס. לסוריאל יש צ'יין שייפ, הוא יכול לשנות את עצמו... להרבה דברים. האיש הסוריאל הוא יותר סוג של מלאך מרפא. לא, פולימורף, הוא יכול לעשות פולימורף, זה כבר הופך אותו לקרבי. קסם פולימורף הופך אותו לקרבי. הוא אין לו פולימורף, יש לו צ'יין שייפ. אותו דבר. לא. He's much better. זה הרבה יותר טוב, הוא שומר עליו. קחו דרואיד. כן, נו, זה כמו פולימורף, אותו עיקרון. לא, זה כמו וייט שייפים כבר, זה יותר דומה לבית. פיין, פיין, אם אתם רוצים לעשות לי ניט פיקינג, הכוונה שלי זה כל מיצור שיכול להפוך ליצור אחר. ערן, מה אתה מסובב את הוולופיין? אני חשבתי שאם אני אעשה את זה ככה, אז הוא יגדיל אותו.
אני רוצה שהוא יהיה נגיד 20 פיד במקום 15. אוקיי. איך שהוול מסתובב. איך שהוול מסתובב. טוב, תיקח לי לעשות את זה. רגדר, הטלת עליי פרידום מובמנט או לסטר רסטוריישן? לסטר רסטוריישן. לסטר רסטוריישן. לסטר רסטוריישן. וואו, יש... כן, כי אתה היית קצת... זה לא מצחיק, כי אחד הדברים ש-Advanced Fifth Edition עושה, שאני התחלתי לעשות בעצמי וזה מגניב, שיש לך לכל מיני יחשים סוג של Rare Versions, של איזשהו מחשף חזק, אז לקח את זה וטוויקט את, אז אני צריך להוסיף לסטרס רסטוריישן, זה מצחיק. אתה אומר שזה כמו שיש EDS לאפטר וטאשה EDS לאפטר, אז טאשה זה EDS לאפטר אמור להיות חזק יותר. אם זה היה עובד ב-D&D ככה, אז כן. טאשה זה EDS לאפטר. אבל זה לא. למה אין לסטר רסטוריישן וגרייטר רסטוריישן, אבל אין רסטוריישן. כי משום מה הם לא צריכו לחשוב על דרגה באמצע. אין מידיום רסטוריישן. בדיוק, אין מידיום רסטוריישן. בפאת'פיינדר יש לסר רסטוריישן בגרייט. בפאת'פיינדר יש מודרן. האם הוא יכול להזיז את הוול אוף פייר בתורו? הוא יכול להזיז את הוול אוף פייר דבר ראשון? מה? הנה גם גרסה 3.5 היה רסטוריישן ואז הייתה גרסה לסר ספציפית. כן זהו, בדרך כשאני עשיתי פאת'פיינדר אז בדרך כלל אני אומר לסר רסטוריישן, איך זה? ואתה זה אומר כמו רסטוריישן, אבל... דברים כאלו. טוב. אז למען האמת... אי אפשר להזיז וול אוף פייר. אי אפשר להזיז וול אוף פייר. ברסה. מזל. אתה יודע שאם אתה היית יכול לעשות את זה גם אני הייתי יכול לעשות את זה. כן, פשוט תהיתי אם אני אולי שוכח משהו. אוקיי, זה אינסטנטיינס. לא, אני אומר, לפני שאתה אומר שזה באסה, שאני חתה יכולות האלה. אל תשכח, וול אוף פלייט יכול לקצר אם בא לך. כן, אני יודע. זה כמו שמישהו אמר למט, כי מישהו באמת שמחים על זה שהם עשו לו קאונטר ספייל, ואז כזה, מט כזה, כן, אתם יכולים, אבל זה גם אומר שאני יכול. וברמות הגבוהות יותר. קאונטר ספייל. רגע, שיר בטובה הטילה עכשיו שילד, או ששכחתי לבטל פעם קודמת, מתי היא הטילה? כן, אז הבחורצ'יק בא אליכם, בא מול שיר עם השילד העצום שלה, כן, הייתי לה שילד בתור הקודם, אם היא לא טעה. סבבה. אני אפילו לא יכול לראות מהזווית שלי את שיר. מבטא לכם את הדיספל, מבטא לכם את הטייני האט, ואם אני זוכר נכון, require no material components. הנה. מה, דיספל? כן. אנחנו לא יכולים לבטא לו את הדיספל. זהו, הוא אומר material components, אבל זה לא אומר כן, אבל, כל כן, components. כן, בסדר, אז... כן, זה תלוי בקומפוננט של הלחש עצמו. יש, אם יש לחש הוא רק material, אז זה יכול להטיל אותו בלי שאף אחד יודע. לא, הוא שואל אם לדיספל מג'יק זה יש material. לא, לדיספל מג'יק לא. אין לנו את הריאקשן לעשות כן. את זה. כן, לשיר אין ריאקשן, ואברוס היה מקום בו הוא לא יכול לעשות. אין לו כלום. כן, אז לא יכלנו לבטל. אז הוא מופיע, מבטל לכם את הטייני האט, מסתכל כנראה לשיר בעיניים, אין לו פה, אבל את שמה לב שהוא, שהוא כנראה מחייך ואז הוא כזה פוף ונעלם. עשה אקשן והוא גם נעלם? יש לו בונוס אקשן? זה כמו שצל יכל להיעלם לך עם בונוס אקשן? אין בעיה, אין בעיה, נשמה, הכל טוב, אוקיי? זה נשמע ככה. יאללה, מדהים. אוקיי? אין בעיה, כפרה, אנחנו משחקים מלוכלך. בוא נראה. אם אתה מכבד על הגורגון? לא, נמאס לי, נמאס לי. די, אם כולם פה עושים טלפורטינג, אז בוא נעשה טלפורט. בוא נעשה דברים. יאללה, תעשה טלפורט. יאללה, שנייה, לא, אני לא עושה, כי אין לי טלפורט, הלוואי, אבל יש לי משהו שיעזור לי. פאק איפה זה. או, תודה. הנה. אברוס נכנס לרייג' מוד. כן. וויזרד רייג' זה כמו שטוברן עושה קאסט פאנץ' וויזרד רייג'. כן. No more Mr. Nice אברוס. בום, אני זורק את הכלב, ימניה ככלב קטן, תמצא את הבחור הבלתי נראה ותשב לידו. רגע, מסטיף. אל תשכח לומר לו לעשות דודג'. תעשה דודג' בתורך ותהיה כל הזמן קרוב אליו. מכמה רחוק אתה יכול לזרוק את זה? כי אם כבר עדיף לזרוק את זה מחוץ לטווח של הזון. זה... או... זה...
אקוויפמנט שנתת לנו שיוצר כלב עם אקשן. רגע, מסטיף הוא מידיום סייז. רגע אחד. כן, כן, זאת אומרת, אתה רוצה שיש לי מסטיף? סבבה, אני רק רוצה לוודא שיש לי אותו והוא מוגדר כמו שצריך. כן, בוא נתן לך כזה גדול וחמוד. יס. יש פה כלב! אבל הוא קצת מלנכולי, אז אני מקווה שזה בסדר. אני לא רואה אותו. אני אגיד שאני זורק אותו ליד הבחור, הנה הוא, הנה הוא. חמו. רגע, מזכיר, הוא רואה בלתי נראה. הוא רואה דברים בלתי נראים. בוא נראה. בלה בלה בלה, on the ground within 60 feet of you, תבחר. אוקיי. ליד איפה שראיתי אותו נעלם. אוקיי, זה בערך איפה שהוא נמצא. Right, it is a friendly deal. רק תוריד אותו אולי אחד למטה שיוכל לזוז בלי לקבל מהזון מתקפה. מהמה? זון מתקפה. מהזון, right, יש שם זון. מוסתר לי. It is friendly to you, it understands your languages, obeys your spoken commands, if you issue no commands, blah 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 blah. Exists for the duration, שזה 6 hours, it has an intelligence of 8. Be common. It also have dark vision of 60 feet and can see invisible creature. I'm not just within that range. Once it has been used, it can be used again. Okay. אז אתה זורק את הפיגורים והיא כזה כזה מעל המגן הגדול של שיר שגדל כדי לתפוס גם את מודת נפיים שלה אם צריך. ורואים את הכלב הקטן הזה מחומר שחור כזה טינק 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 טינק, ואז איכשהו בסוף הוא נופל על הצד, ואז אחרי שנייה וופ נעמד וגדל לכלב אחד גדול, ואז כזה הוא מסתכל לאף אחד כזה. הוא אינטליגנטי, אבל חמוד בכל מקרה. אני אגיד לו ש יעשה דודג' ויצביע לי כל הזמן ל... אני לא יודע את השם של היצור, הבלתי נראה שיש פה. כן, הוא יכול, יש לו דארק ויז'ן, הוא מסוגל לזהות אינביזיבל, הוא ישים לב מה ההבדל בין אינביזיבל ללא. ואז כזה, הוא מזכיר לך, הוא נותן לך איזה נביחת אישור אחת, ואז הוא מסתובב חזרה, הולך לפה, ומסתובב חזרה כדי להראות שהוא כלב טוב, והוא יעשה דודג'. אני רק שולח פה בצ'אט את הלחש שאברוס הטיל לי על עצמו לפני רגע. איזה לחש? לחש רייג' משלוש וחצי. כן. זה באמת היה לחש. אוקיי. אוקיי, אנחנו יודעים לאיפה הכלב מצביע אז שהבחור נמצא, כן? כן, אז אנחנו יודעים איפה. כן, אם אתה רוצה כזה פוינטר, אז כזה נכנס לפוינט. יופי. הבונוס אקשן שלי, אני עדיין בזה. ו... שנייה. דרך מתחמקים האלה. אני... נשאר. אתה יודע מה, אלון? אני ממש אוהב אותך על זה, אני רוצה, ניתן לכם דברים כדי שתשתמשו בהם. אני אשתמש בדברים מתי שמעצבנים אותי. אז אני אשתדל לעצבן אותך. ערן, תזכור, לעצבן את אלון. אוקיי, אז כנראה אני צריך לעצבן אותו יותר. מחדש Legendary Actions. האם יש... ברס חזרה. רגע. אני מנחש שזה אומר לא. זה ראינו אחד בקוביה. רגע. אני רציתי לזכור את זה. זה היה רחוק. טוב, אני חושב שהתוצאה הקודמת שלה הייתה 4. אני זוכר נכון. כן. זה היה משהו כזה, כן. אוקיי, אז עדיין אין לה.
ובין הדברים המגניבים שהיא יכולה לעשות, זה לנשוך חתולים. לא, לא לנשוך חתולים. דרך אגב, שניכם בתוך הבור, רק אברוס רוקד בבור. אני חושב שאברוס, כאילו, על הסף של הבור מסתכל, כי הוא היה צריך עוד איפה הכלב. או לפחות באזור של רגנר. ורגנר גם בתוך הבור או לא? אברוס יהיה מחוץ לבור, אם אני רוצה לזרוק את זה לשם, אז אברוס יהיה איפה שהוא עומד. פעם אחרונה, רגנר היה בתוך הבור כדי להפעיל את התניאת. הטמפרטורה באזור ממשיכה לצנוח. עוד קונסייב? כן, נא לגלגל קונסטיישן סייב. טוב, מחכים שתזרוק את זה או לגלגל כבר עכשיו? תגלגלו, זה לריאקשן, זה כתוב בנפרד. אוקיי. למה? למה אברוס נכשל תמיד בזריקות שלו? הרגע, אלון, וויזדם סייב, סוף תורך. כן, תעשה וויזדם סייב. אז אברוס חוטף, כמה זה? זה. יש לך מזל שאתה ליד רגנר. ארבע קולד דמג'. אתה עומד ליד קיר בוער ועדיין קר, אתה קופה מקרוב. אולי תשתמש באבזור ואלמנטס. במה? צוחק, אבזור ואלמנטס להוריד את זה לשתיים. וזהו לבינתיים. קצת ניקיתי אצלי את האינישטיב כדי שיהיה לי יותר קל לנהל דברים, אז אז חילקתי זה לקבוצות של NPCs במקום אחד אחד. אני נגיד שהם זזים יותר כדי להיות ביחד. זזים יותר? כן, אתה יודע, דאש אנד סטאף. אה, אוקיי. סבבה. אוקיי, אני פה. גם האויבים צריכים לגלגל הקור, לא? אגב, זה לא מראה לי בגלגלת את התור שלהם, אז קצת קשה להבין תור של מיליק. נכון, כי אתם עדיין לא רואים אותם ולא יודעים עליהם. אוקיי. ערן, אבל האויבים לא גם צריכים לגלגל קון סייב נגד הקור? כמו הגורגון, מר בחור שהוא יוגלוף, זורנים, וכאלה? כלב, כל מי שבטווח? השור, כן, הכל. כן, אמרתי כבר שור בהתחלה. אז אני עוזר לך. עמידות או לא? תודה, שחר. אוקיי, אז זה לא מספיק טוב? אנחנו צריכים להביא לשחר, כמו שיש את הבקבוק האינסופי של מים, בקבוק האינסופי של לבא. מה זה יכול ללכת איתו פתוח, וזה לא מפריע לו, כי הוא עמיד לחום כזה. הוא משפריץ על כולם. אתה יודע, בגדול... רגנר מגיע לרמה 17, פשוט אנחנו מכניסים בבור כזה בריכה קטנה של לבא, רגנר כזה ישן בה כזה. איזה מים טובים וחמימים כזה. ג'קוזי. ככה רגנר נרדם בלילה. זה הג'קוזי המיוחד למאמיניו של מורדין. כן, אה? נכפים. נותר להיכנס רק עם שריון. למה רק עם שריון? כי רק עם שריון יש לך את האימיוניטי הזה. לא נכון. אני לא חושב שזה נכון. זה לא נכון. אם כן, זה מוזר. לרי, פורג'. אה, נכון, הבלאז'נינג פירסינג סלאשינג זה רק כשאתה לובש שריון, האחר זה תמיד.
נפלא. אני יכול לעשות סקיני דיפינג בהרגש אם בא לי. כן, צעיף תחת אותו פיצ'ר, זה מה זה. רגנר הוא לגמרי הטיפוש של סקיני דיפינג. ברור. זה בסדר, זה בסדר, הזקן מחסה, הזקן מחסה. כמו שיש תמיד... שבזאת אתם רואים אותם. טם, טם, טם. דור הגארדים, בסדר. לפחות את אלה. יש אחד שהוא ממש מצחקק. אחד לא מנוצח. אחד לא מקופף, אחד... אם נשוף עליכם, זה יעבור את הקיר אש. האם הוא יודע שאנחנו שם? יש קיר אש! כן, הוא יודע. אתם לא רואים, אתם מודעים למה שקורה. הוא לא צריך לחטוף דרך אגב בתחילת תורו, כי הוא 10 פיט מהקיר אש. לא, הוא נשאר במרחק מזה. אתה בטוח? ערן. והוא לא חוטף מהקרח, מהקור שיורד? אני מרגיש שהוא לא בטוח מהקיר אש. אני לא בטוח שהוא חוק מספיק מקיר האש. זה עד 10 פיט, לא? הוא ב-10 פיט. כן, אבל מה שאתם צריכים לזכור זה שהטמפלייט הזה, כשעושים קיר אש, הוא בעצם על בן כאלו, אז הוא שומר על 10 פיט. זה משפיע על שני הריבועים האלו. סבבה. כן, הוא לא אידיוט, במיוחד שלו מפקדת לא אידיוטית, אז הוא ישמור על עצמו מחוץ לזה. זהו, זה מעניין, האם הגז שלו יעבור את הקיר אש? האם הגז שלו נפיץ? האם הגז שלו לא שריף? הייתי אומר שלא, כי הגז שלו עובד יותר כמו סוג של נרב אייג'נט, או משהו שמשפיע על הגוף. האם נרב אייג'נט לא דליק? אם זה חומר אורגני, אז הוא כנראה לא ישרוד קיר אש. בדרך כלל מתקלה. אז חומרים אורגניים לא כל כך טובים. אז בסדר, הוא כרגע לא יעשה כלום. אבל מה רגנר עושה? אני מאוד שמח שהשד שם לנו קיר אש שמגן עלינו. אבל אני אגיד לך, טוב טוב מה רגנר יעשה. הוא יטיל קסם הבא. רגע. Sure, let's do this. Damn. It requires a creature you can see. אני כן, אני יוצא מהבור. אני יוצא מהבור אחרי שהורידו את המגן, מסתכל, אני רואה אותו דרך האש. אוקיי, אז תן לי דקסטריטי סייב. זה לא בסוף התור? לא, כשאתה באזור שלו פעם ראשונה. אוקיי. זה או שאתה מסיים את תורו שם, או בתור שלך שם, או שאתה נכנס. הבנתי, אוקיי. זה שווה בשביל להרוג את הדבר הזה. 14, ניצחתי. 14 נכשלת. לא, זה חצי נזק. אני די בטוח שניצחתי. לא. טוב. Still half damage, that's fine. כן, כן, I know. למה אתה מגלגל בסודי? 27 fire damage שאתה מוריד לחצי. 13. 13, כן. אתם רואים, רגנר עדיין בריא. I'm still standing. טוב, אני יוצא מהבור, עושה את זה. עכשיו, אלה קרובים אליי, נכון? אני חושב שאני קצת... אני רוצה קצת יותר פלר, אם לא אכפת לך. שכזה, רגנר כזה הולך דרך האש, אנחנו רואים אותך יוצא דרך האש, חלק מהשירים שלו עדיין בלהבות, וכשהוא פשוט... מחווה לכיוון השור עם הלחש שלו, אנחנו רואים כמה רוחות עוטפות את השור, ואז כזה, נראה כאילו, הן מקבלות גוון ירוק שהן יוצאות ממנו, ואז אתם רואים את האור בעיניים של השור נחבא, כשהוא פשוט קורס כל הגוף מתכת הזה, כמו מכונה בלי הידראוליקה לרצפה. בדיוק, בדיוק, ואני אומר... ואז חוזר כזה חזרה. כן, וכשאני חוזר אני צועק תרעדו מכוחו של מורדין וזהו, ועכשיו כשאני כאן אני מניח שיש את אלה. כן, הם עושים לך אטק מהפוטנטי כשאתה הולך. רגע, אני לא יכול להטיל את הקסם מכאן? לא,
לא, הקיר אטום. אז אני לא רואה דבר... כן, אבל ערן, הקיר נמצא במפגש בין הקוביות. האם הוא באמת צריך לצאת מהקובייה שלו כדי להסתכל על הצד השני של הקיר? מכנית, כן. בסדר, אין בעיה. יאללה, שיתנו אותה כפה אופורטוניטי. לא, אל תזוז. אתה לא צריך לזוז. אבל כבר זזתי. אל תזוז. כבר זזתי. לא. אבל כבר זזתי. לא. אבל עשיתי את זה. לא. זהו, כבר נעשה. אני שונא יצורים שיש להם שתי התקפות שהן פחותות השוות ערך. אז שלא יתקפו, מרוב שהם לא יודעים במה להחליט. בייט? הם לא שווים. ועוד בייט. תנק יו. גרייט. טוב, מעולה. אני כבר שמשו בתקוף אופורטוניטי שלהם, אז בתכלס אני פשוט... אני יכול לחזור לבור אם אני רוצה. יכול. מצד שני יש כאן את אברוס. כן, ואברוס במצב קשה. אני אשאר ליד אברוס. אין לי spiritual weapon כאן. נכון? לפי מה שאני יודע. לא, אין לי. בסדר גמור, I will just pass my turn. כן, השילד גם כבר לא קיים. אחרי תורו של רגנר, מגיע זום ומרביץ לו. כן, יגיע זום ומרביץ לו. המולטי אטאק שלו זה... נכון, יש לו שלוש קלוז, אז אחד... שתיים, שלוש, בחרת לא להשתמש בשילד? שילד. כן, שילד? לא, כן, ברור. הייתי צריך רק לעשות unmute אליו, אני יודע שיש לי שילד. לא, זה הקפיץ לך שאלה בגדול. כן, אמור לא... לא, זה סתם הקפיץ... לא, זה סתם הקפיץ משהו אחר, אבל זה לא הקפיץ לי שילד. זה סתם הקפיץ וורקאסט, אם אני לא טועה. הוא לא הראה את האפשרות של שילד? אני לא חושב שהוא יראה לי אפשרות של שילד. הוא אמור, אם זה מוגדר כריאקשן. טוב. אתה רוצה לנסות עוד פעם? לא. אתה מקבל... יש פשוט שילד בספלבוק, נכון? יש לי בקונוויניאנט אפקט, זה מה שאני אעשה. לא, אני מדבר על זה שיש לך את הלחש מוכן. לא, זה בטבעת. אבל עדיין מוגדר לך בספלבוק עם ריאקשן, אז אני לא יודע למה לא. אוקיי. אז השני ינסה לתפוס את אברוס. קלו, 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 בייט. כי הוא לא מוכן בתור פריפרד, כנראה. אני לא אשם בזה. כן, אתה כן. פיין, הנה, אני אעשה את זה פריפר, למרות שזה כאילו... לא באמת אמור להיות, אבל הנה. אם הוא זמין לך, אז כן. אוקיי, בסדר גמור. אוקיי. זה ש... זהו, זה דווקא נחמד שהמערכת לא מגבילה אותך כשקשוח להגדרה מסוימת של כמה פריפר אתה יכול. Fair enough, אולי עכשיו זה יעבוד. אחד על שיר, קלו, קלו, קלו. אין קריטיק להיט פה. כן, אבל הוא עושה נזק וצריך לגלגל קונסטיטושן סייב. כן, אני אגלגל קונסטיטושן סייב. רגע. קון, סייב, עברתי 10. אוקיי, ו... לא היה לי טמפ HP, נכון? לא היה לי, נראה לי. ובייט. זהו לזורן. לא שיר. פחות או בגבול הראייה של שיר, רואה את הכלב של אברוס כזה עומד וכזה נתוח כלפי צפון. טוב. שיר, תעשה צעד. היא תחליט... איפה הפיצ'רס? שיר תחליט לפתוח כנפיים ולעוף. בוא נחליף את המובמנט שלה לפליי. סתם לכיף. וקודם היא תשלח יריעה אחת על הבחור בחיסרון. מסקורצ'ינג גריי. אנחנו נגיד את אם זה יעשה נזק נגיד אותו אחר כך כמה זה, כי אין לי כוח לשנות עכשיו את הפורמולה. טוב.
אם זה יהיה רמה 5, אז הלחש הראשון עליו. זה לא גלגל את זה בחיסרון, אז נוסיף עוד D20 + 10, יאללה. אני לא יודע למה. טוב, 16 נפגע? לא. לא, יופי, אבל הוא היה עכשיו מטרה ללחש השני. רגע, לא בדקתי אם אני צריך לראות אותו בשביל זה. בשביל קושינג ריי? לא. לא. בשביל... כי זה פרוג'קטייל. ככה הייתי מבדיל את זה. זה פרוג'קטייל, אתה צריך לחווה. לא, בשביל זה, האם הייתי צריך לראות אותו. טרגטד באספל, יופי, לא צריך לראות אותו. הוא היה המטרה של הקרן הראשונה. זה קצת שונה, הייתי אומר. ריצ'רד טרגטד באספל, הוא היה המטרה. יודעת איפה הוא אמור להיות, איפה הוא נמצא? איזה מטאמג'יק עשית? קוויקנד, כי זה אקשן לפתוח כנפיים ולעוף. זאת שאלה מעניינת. נכון. Held them at targets within range. You can held them at one target or several. Make a ranged spell attack. אני, יש לי, אם אנחנו מתכננים על... דיסינגרייט, אני רק אגיד ש... target you can see. זהו, אז אני... בסדר, אתה הוא כנראה יגיע למקום שאתה יכול לראות אותו, אתה יכול לעשות רדי אקשן. זה נראה לי מטופש שאתה יכול להפעיל משהו כזה על יצור שאתה לא רואה כשלא פגעת בו, אבל אני לא רוצה לנטרל את זה לחלוטין, ולכן אם אתה פוגע, אתה יכול להשתמש בזה. מה, להשתמש בעוד קרן? עכשיו כבר, באיזה לחש שתלת את זה? 5? יש לך 6 כאלה. כן, יש לי 6 קרניים. יש כמו בזבוז. תתרכז ב... אני איתנו. אני איתנו, תתרכז. כן. זה פוגע. Now you can do it. אוקיי, לא, זה פוגע בסטלגמה. לא, לא, זה בסטלגמה. אה, סטלגמה? לא, אז מה אתה עושה? אני אמר... אתה שער על חבר הסטלגמה. כן, אתה שער על סטלגמה. אוקיי. כן, כן. We ate סטלגמה. כן, אני שנייה צריך לוודא, להפעיל את הנזק של סיק, של לא סיקן גרדיאנס, של של רדיאנט סול, נוודא שזה הכמות הנכונה כתובה שם בנזק. 13, יופי. 13 זה הרמה של שיר, כן. אז זה הנזק הנכון כתוב, יופי. זה קלוז. אז. פליי 6, אוקיי, יש לה רזיסטנס לרדיאנט. טוב, זה היה 2, זה... רגע, זה היה רדיאנט? זה מתורגת כרדיאנט? כן, רדיאנט סול מתורגת כרדיאנט. יכול להיות שאתה רזיסטנס לנון מג'יקל ולא סימנתי את זה בתור מג'יקל בטעות? אולי. כן, לא, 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 אני אבדוק אם זה מג'יקל. רגע אחד, רדיאנט סול זה רדיאנט דמג'? לא כתוב שזה מג'יקל פשוט. אני עמום. איך זה לא מג'יקל? אתה ליטרלי מצמיח כנפיים קסומות. זה לא קסום, זה דבר טבעי של מלאכים. זה כמו שהנזק הרדיאנט שהחרב של המלאך עושה, לא קסומה. אבל okay. הנזק של החרב קסום כי החרב קסום. כי אני, אני יודע, זה קצת מעצבן שזה קורה, אבל כן צריך לזכור לסמן את זה כמג'יקל. 3. לא, זה כן אמור מסומן כמג'יקל? כי לא כתוב שזה מג'יקל. Radiant זה magical damage. רגע, okay. אני חושב. אז אתה מוזמן לגרום לה לחטוף עוד 7 נזק. כן, בסדר, סימנתי לה. נראה לי הגיוני שזה יהיה מג'יקל. סבבה? It's a magic effect, לא? טוב, אז סבבה. קרן שלישית. פגעה. רביעית. פגעה. חמישית. פגעה. רגע, חמישית? כמה? אוו. עשית 6 קרניים, אחד ירית עליו, 5 קרניים עליה, זה נהדר. 5, לא, חסרה קרן. וואו, זה מדהים. כי יש רק 5, אני אספר לי גם כתוב פה, 5 עתק. כן. עכשיו, 6. יופי. וואו, כמה נזק עשית. שיר אומרת, היא נראית רבע ממה שהיא הייתה מקודם. ששיר באמת, שאילם לא מדבר רעה על עצמו,
ואז הנזק מצטבר. אני אסביר לך. לשיר יש יכולת לעשות מלא מלא נזק. הבעיה היא שהיא צריכה לחשוב שהאויב שווה את זה. זה דרקון, זה שווה להשקיע. כן. ובגלל שהיא מפחד שסטלגמה תנשף שוב, בוא נראה, היא צריכה להיות במקום שמאפשר לה. כן, 15 פיט זה יהיה טוב, אז היא יכולה לזוז מפה. היא יכולה לזוז. זה 15, אז היא יכולה לזוז 15. היא תזוז 15 קדימה. כן. אתה עשית 68 נזק. סבבה. ונבטל וואו. אותה. זה. לא יאמן, שירי דרקון. זה, ואין שירי יותר חזקה מדרקון. רגע, זה שכחתי לבטל את השילד, נכון. דיסייבל. טוב. בסוף תורה של שיר, למען האמת, בגלל שזה היה ready action, כששיר נכנסת לטווח, לא פעם מזנב. יש לה ריץ' של 15 פיט? כן. רגע, זה 20 פיט ממנו, או שזה, מכאן אתה סופר את זה? כן. לא? 5, 10, 15, 20, הקובייה שלה. אז מה הדבר עם הכי הרבה טווח שיש לה? 20 פיט. This thing is not even a spellcaster. מה שאני אוהב לעשות זה לשים אור הזמנית על יצור עם הטווח טיפה שלו, ואז אני רואה מי... לפחות היא לא רמה 20, היא לא ancient dragon spellcaster. אז היא תזוז לכאן, תכניס את שיר לטווח. And bite. 28, שילד לא עוזר לי נגד זה. אני 27 עם שילד. כן, נזרוק ריכוז, רגע. סטושן. סייבינג טרו, 25. אוקיי. תורק על הבוש. זה לא תורה עדיין, פשוט. את שאר התנועה שלה. ועכשיו הבחורצ'יק הזה. אני מניח שהכלב לא יעשה attack of opportunity. לא, ההנחיות של הכלב היו תצמד אליו ותראה לי איפה הוא, ותעשה דודג'. אז יותר תישאר בטוח, לא תילחם. כן, לא תילחם. מה... האמת ש... אתה יודע. האמת שזו שאלה טובה, האם הוא יבוא וייתן ביס? אני לא חושב. לא הייתי מה. זה לא דוברמן. זה מסטיף. כי מסטיף זה כזה, אה, בסדר. כן, כן. תירוץ. כל תירוץ הוא תירוץ טוב, אם אתה משתמש בו. אוקיי. אז בתחילת תורו הוא נראה, ואז הוא מרחף לכאן, ממש נעמד במיוחד מול שיר כדי להסתכל עליו בעיניים, והדבר שם שהוא עושה זה את זה. זה לחש, נכון? Yes. לא, ויש... לא, זה לא לחש. זה לא לחש. זה גייז אטאק. טוב. אני צריך לגלגל 10 כדי לעבור, חברים, תזכרו. תזכרו, וכשתראו את הקוביות, אתם תבינו שזה היה שווה את זה, סוף סוף זה שווה את זה. פעמיים פועל על לקחת את הפרופיציינסי ווילדנסי, זה פעמיים פעל, זה מדהים. ורק בשביל זה זה היה שווה את כל זה. אתה רואה, בסוף הקמפיין הכל משתלם. רק אז בסוף הקמפיין מגלגלים יותר מחמש, איזה מדהים וזה. אוקיי, ואז הוא עושה אחד. פופ. האמת שהייתה עובר את זה בכל מקרה עם הפלוס 2. שנייה. נכון, אבל הבונוס היותר גדול זה סיכוי יותר גבוה. כן, אבל כאן זה לא באמת עזר. 2 ו-3.
זה היה חכם, זה חסם לו שתי מתקפות. והוא עושה את זה ונעלם. לא באמת. כמה מתקפות, יש לו גייז פלוס מתקפות פלוס העלמות בתור שלו, מה זה? אתה רואה מה זה? יש לו... He's a dick! הוא נועד לאתגר אתכם טקטית. יש לו גייז, he's a dick. יש לו, כן, זה לא בסדר מה שזה. מה הכלב מכוון לי? זהו, זה מה שרציתי לשאול. מתי הוא פועל? יש לו מי שאתם משלו, הוא פועל ספציפית אחריך, איך זה עובד? אני לא בטוח שכתוב. תן לי לקרוא. הסתכלתי עוד פעם, אני שנייה... פיגורין! אני אוהב את זה שברגע שאני גללתי עד לפיגורין, משהו העיף לי, העיף אותי למטה. הקריצ'ר is friendly... friend itself, duration... לא כתוב. לא רשום. אז אתה בוחר ערן, איזה כיף. ערן, עכשיו אתה צריך לבחור על פי איזה יצור מזומן זה פועל. סוף התור, מהלך התור, ממי שתדבקו עצמו, כיצד זה אמור לפעול. כן ערן, ספר לכולנו איך זה פועל. הגישה שלי היא זה שאלא אם כן נאמר הוא מגלגל אינישיאטיב בעצמו, הוא פועל אחרי מי שזימן אותו. אוקיי. פשוט נחשב בתורך מיד אחריך. בסדר, אז זה דווקא הופך? מזל שאתה לא מתרכז על נחשים. ערן, אני רק רוצה להגיד שפץ שעובדים אחריך הם בדרך כלל חסרי שימוש לחלוטין, כי אתה צריך להשתמש בהם כדי לעשות משהו. נגיד, פמיליאר של קוסם, אתה רוצה לשלוח אותו על יצור כדי לתקוף דרך הפמיליאר, כן? לא עוזר לך אם אתה פועל ואז הוא פועל. זהו, כשהייתי... כן, אבל הפמיליאר של קוסם מפעיל... אתה יכול לעשות רדי אקשן, אבל... זהו, ככה עושה רדי אקשן, וגם אני בכוונה, אני חושב שאני פה אני באמת מבדיל את ה... אני מתייחס לזה המון פעמים כשנדברים על מאונטן קומבט, ואני מתייחס לזה בין יצור אינטליגנטי ליצור נשלט. עכשיו, מישהו שאתה מחלק לו הוראות, הוא יצור אינטליגנטי. סוס מלחמה הוא יצור נשלט. כשיש לך יצור נשלט, הוא מוגבל יותר במה הוא מסוגל לעשות, אבל הוא ואתה יחידה אחת. הבנתי, אז נגיד כשאתה מזמן מטבעות? כן. אז כשאנחנו מזמנים מטבעות הם נחשבים אינטליגנטים. למטבעות, למטבעות, כן. אנחנו נותנים להם פקודה. בגלל שאתה נותן להם פקודה, כן. Intelligent, not necessarily sapient. אוקיי, interesting. סבבה. איפה הכלב בערך? כרגע הוא פה. אוקיי. אני רואה לך במצב השני. הכלב כאן! לא אומרת לך איזה כאן. הוא כאן! השאלה היא... אוקיי, בוא נניח שוונישינג טלפורט זה פרדי פיט. הכלב יכול לזוז בהנחה 40 פיט, נכון? כלומר, בנקודת הנחה הכלב יוכל כנראה להתקרב אליו. שאלה לאיפה הוא מתקרב. הכלב מדבר קומד, כתוב. הוא יכול לומר לך איפה הוא נמצא. אבל עושה גלגל אינטליג'נס. אוקיי. אלון גלגל אינטליג'נס. אלון גלגל אינטליג'נס. או. כן, כזה... another 20. אז אנחנו רואים כזה את ה... שיר כזה נותנת לו וקטור ואברוס כזה עשתה את החשבון והגיאומטריה בראש שלו, מניח טלפורטים וכזה, אנחנו רואים אותו כזה... כמו ב... שכחתי בסרט הזה, עם ג'וש גורדון לוויט והשהוא רוכב אופניים. אז כזה, אם הוא נמצא כאן והלך לפה ואז עשה טלפורט ונגיד זה 30 פיט וזה כאן, אבל המערה בגודל כזה והיא גם בגובה כזה והוא ירצה לשמור על הטווח פעולה, הוא עדיין פה, הוא לא ברח, אז כאן, הסיכוי שכלב יוכל להשיג אותו בתור הזה, 88%. השאלה אם הוא משיג אותו ב-30 פיט או לא משיג אותו ב-30. אתה יודע שהוא... אתה יוצא מתוך נקודת הנחה של כן. זהו, מבחינתי, מה שאתה יודע על הכלב, אתה יודע על הכלב, זה לא... זה לא שאלה. מדהים, אז שנייה רגע. פה קבור הכלב למעשה. ותקווה, לא, אתה לא קובר אותו, הוא הופך חזרה לדמות, ואתה לוקח אותו משתמש פה אחרי שבוע. יפה. זה עצם העניין. אז, עבור אותך... מושיט את היד לתוך הארנק, מוציא 12 מטבעות זהב
וזורק לכיוון הכלב. רגע, אתה אומר לי לבל 6? אני מבין את 6? לא, סליחה, 10, סליחה, 10, לא 12. או. אוקיי. יש לי לבל 5. עדיין טוב. כן. בוא נפתח את הקרקטר האהוב עליכם. לקס פרמישן, אני אוהב שאתה מישהו שתחלף את זה, אומר לי שאין לי את הפרמישן. המטבעות האלה הם כל כך אורפי, אני מת עליהם. טוב. רגע, סורי, בטעות הורדתי את הזה במקום ללחוץ על הדבר הזה. הדרקונית רואה את המטבעות, גלגלי וויזדום סייף. טוב, מדהים, לזרוק אותם ליד הכלב. והפקודה שלהם זה... הם גם רואים בלתי נראים. נכון, הנקודה היא ככה. אני רוצה להגיד שהפקודה זה, תעקבו אחרי הכלב ותתקפו את מי שהוא מצביע. מי שהכלב אומר לתקוף, הכלב יכול לדבר קומון. מי שהכלב אומר לתקוף, מי שהכלב אומר לתקוף... הכלב מדבר קומון. נכון, אז תעקבו אחרי הכלב ותתקפו את מי שהוא אומר לכם לתקוף. והכלב יודע את מי הוא צריך לתקוף. אלון, אני יכול להמליץ לך לעשות את זה בבונוס אקשן, ברדי אקשן, כי אתה לא מתרכז עכשיו על משהו, או שאתה רוצה לשמור את זה לשילד, את הריאקשן? לא, עדיף שישמור לשילד את הריאקשן, למה שהוא לא יעשה את זה עכשיו, פשוט שהם יתקפו. כי למטבעות גם יש מובמנט ספיד. נכון. 30 פיט. אתה יודע מה? צודק. כן, אז אני אחכה לזה רגע שהכלב יתקרב אליו, ואז אני אטיל את הכסף. כדי לזרוק את זה יותר קרוב לכיוון, את הלחש. כן, ואני אזכיר לך, האנימייט אובג'קטס, הטווח שבו אתה יכול לעשות אנימייט אובג'קטס, הוא, מה זה היה? 120 פיט. אבל אם זה המטבעות מהכיס שלך, זה מופיע לידך. למה? אתה לא יכול לזרוק את זה, וזה מופיע 120 פיט? 20 פיט. אז זה לא משנה, תעשה את זה בתור אקשן אם זה רק 20 פיט. השאלה היחידה זה אם מאיפה שאתה, אתה תוכל לראות איפה שהוא נמצא, כי אם נגיד הוא נמצא כאן, אז אולי שווה לי להתקדם, הם בזבזו את הריאקשן שלהם. נכון. אני יכול להתקדם, פאק איט, ביי. כן, תתקדם. תתקדם, שנוכל גם לראות. כן. נהלה, בזבזו את הריאקשן שלהם. כן, ואני גם מניח שזה, וזה לא עשה נגד שיר הטאק אוף אופורטוניטי משום מה. נכון, הוא לא עשה. אני שכחתי, אבל לא עשה. אז אתה יכול לזוז עד לכאן, עד להיות צמוד אליו. למרות שאני די... בלי הטאק אוף אופורטוניטי. אם אפשר לסמוך על מישהו שלא יפגע באברוס, זה זורן. אם אתה רואה עכשיו את כל האזור, אתה לא צריך להתקדם יותר. אני נעלב בשם הזורן. אחלה. אז אני פה. יופי. אברוס אין לו... כמעט שום דבר קסום, שום דבר עם כסף או זהב עליו. אוקיי. כאילו, לא הדבר הכי מעניין. אני בטוח שהם מקשיבים ליצרים שלהם עכשיו, והיצרים שלהם אומרים להם לתקוף אותנו. נכון. לא מישהו שמורה להם. סבבה, אז אני עומד פה, רדי אקשן לאיפה ש... כאילו רדי... לא, אני צריך אבל קומנד לעשות. כן, קומנד, נכון. עזוב, אז משם תזרוק את זה. כן, זהו, צריך בונוס אקשן, זהו. זרוק למרכז אחר משם. שים אותם איפשהו כאן ותעשה בונוס אקשן קומנד. אני רק אגיד שיש פתרון מאוד פשוט לעשות את זה בתוכה. אה, נכון. שאל את הכלב, ריאקשן זה לדבר. איפה אתה רואה את הייצור, כן. דבר כזה הוא יעשה בתורו. מה, הוא לא יכול להצביע? הוא לא יכול לענות צפון, הדרום, המזרח, מערב? לא יכול להגיד כיוון? שעה שבע? לא, פשוט זרוק אותם, פשוט זרוק אותם באמצע. אתה יכול לעשות זרוק אותם באמצע. הוא מדבר, הוא יכול לדבר קומון, ערן. הוא מדבר? כתוב שהוא מדבר. כן, הוא מדבר. הכלב מדבר. אינטליג'נס קן טוק קומון. סיריוסלי. כן. אינטליג'נס אוף אייטן קן ספיק קומון. ערן, אתה באמת מופתע בדינדי שכלב יכול לדבר? לא אם לא הטלת עליו ספיק וויד אנימלס. It's a magical dog! אז אתה יודע מה? סבבה. הוא כזה עושה סיבוב, וכזה, אהה! שם! כמו מצפן! רבה, אז אני אזרוק את זה לפה 20 פיט? כמה זה? זה מה שאתה יכול. כן. פום, המטבעות ירחפו, ו... הקומנד שאמרנו, תתקפו מי שהכלב אומר לכם לתקוף. הכלב, תגיד להם לתקוף את הבחור הבלתי נראה. את היוגלוף.
באותו מידה אתה כבר יכולת לעשות את הפקודה הזאת וזהו, אבל אוקיי. כן, אבל לא, אבל זה יותר נחמד לומר להם, לומר, כלב תגיד להם לתקוף את היוגלוף. ועכשיו הכלב מיד אומר להם, תקופו את היוגלוף. סיימת? כן. אתה לא רוצה לשאול לאחור? מצב הכלב. רגע, אז כל עוד הכלב עובד, חכה שנייה. אל תביא אותו. עכשיו... כלב רץ לכאן, אתה כזה מצביע פה. כזה מצביע עם אף, כאן. והם ינסו לעשות את זה. הם תוקפים רגיל. לא, הם רואים בלתי נראה, הם בליינד סייט. הם רואים בלתי נראה. יש להם בליינד סייט. נכון, יש להם בליינד סייט. אוקיי, אני צריך לשים עליו אינביזיבל כדי שזה יעבוד. אז הם פוגעים בו אחד. אוקיי, הוא מגלגל אוטומטי, לפחות זה. שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. הוא חוטף חצי. שבע. בסדר. טוב נו. תשע. עשר. גם אם לחטוף חצי זה כמות מקובלת שלו. הוא לא צריך להתרכז על הבלתי נהירות הזאת? סליחה. לא, הוא צריך להתרכז על קיר האש. לא, הוא לא צריך להתרכז על שום דבר, אלון. הוא כזה חזק. רגע, זה ביטל את קיר האש, לא? למה זה ביטל את קיר האש? ריכוז שלו. נכון, הנה אני רואה, הוא נכשל באחד הזה, הקיר אש מת, הקיר אש מת. חבל, הקיר אש היה מאוד מאוד יעיל לנו. למען האמת קיר אש הגן עלינו. אבל בסדר, נו מה לעשות, צריך להרוג את הבחור הזה. כן, הבעיה היא... נכון, אני הייתי שמח לראות את הדורגרדים עוברים את הקיר הזה. אלון, הבעיה עם זה שלא הלכת חזרה אחורה זה שהיא בטווח תפוגה בשנינו עם נשיפת דרקון. אבל אין לה נשיפה. אין לה נשיפה, לוחית שם. בינתיים. לא חיצה, איך יש לה? אוקיי, היה לנו מזל שהיא גלגלה אחת. עכשיו יש לה. עכשיו יש לה? כן. גלגלה אחת. הוספתי שינויים קטנים לריצ'רד כדי שלא יקרה שוב ש... יש לה מקסימום ריצ'רד 2, הבנתי אותך. יש לה קומיולטיב ריצ'רד, אבל עדיין. אז... היא תבוא לפה ו... לא, היא תבוא לפה How about you explore the power of this fully operational battle station? אתה אמור לתת לי טמפליט. לא, אתה פגעת אך ורק בשט שלך. אתה אמור לתת לי טמפליט. הוא חטף אפס נזק, הוא עמיד לאסיד, חבר'ה. למה? איפה הטמפליט שלי? אוקיי, שמעתם את זה? הוא עמיד לאסיד, אני חוזר, הוא עמיד לאסיד. הוא עמיד לאסיד. קיבלתי את השדר הזה עכשיו ממורדין בכבודו בעצמו. טוב, שנייה, בוא נבדוק את ספלבוק. איפה אתר? פאק, השתמשתי בריאקשן. אני לא אוכל להשתמש באבזור ואלמנטס, אבל בוא נבדוק. הוא הצליח, אולי זה פשוט לא מקבלים נזק על הצלחה. יכול מאוד. אז רגע, לגלגל דקסטריטי? על מי הוא תקף? רגע, אני... משום מה, זה לא היה מוגדר כטמפלייט, ולכן... עכשיו, Acid Breath, Place Template. Acid Template, Acid Breath, I choose you. רגע, למה אתה לא עושה לי זה? Place Template. לא, זה משום מה לא מראה לי את הדברים לאבזור באלמנטס. רגע, היא תוקפת גם את הבחור שלה? לא. איך יכול... הרגע ראינו בסוד שהוא עמיד לאסיד. או נו, או נו, תגידו לי שאתם לא מתים חברים. אני אגלגל לטייני קוינס. שנייה, אין סיכוי שהטייני קוינס... ערן, יש לה... בגדול הם 10 נפרדים. כאילו, אמרנו שהחיים... כל אחד בנפרד או הם ביחד? אמרנו שהם ביחד או כל אחד נפרד? אגב, השאלה האם חוטפים נזק... השאלה גם האם חוטפים נזק בהצלה או חצי נזק. אם לא חוטפים בכלל, יכול להיות שהם כולם ניצלו. אוקיי. אלון, אסיד זה סוג נזק. זה half on save, זאת אומרת שהמינימום שהם חוטפים זה 30 וזה מוריד כולם. טוב. 31. טוב. אתה עושה גלגלים של הכלב? אין לי את הסטטים לכלב. רגע, אבל אם זה בכל מקרה מינימום 31 אז אתה נופל עבר, אז גם אתה מצליח. יש לו אבזור ואלמנטס. אלף כל, אני קודם כל מגלגל, תן לי קודם כל לגלגל הצלה. אוקיי. סייב. שמתי את המאסטיף ב... מה ה-DC? סליחה, חז, גילגלתי לא נכון. הצלחתי! נייס. אני אעשה אבזורב אלמנט.
גם. אוף, נייס. כן, אתה חייב. טוב, שיר לא תשתמש ב-Strength of the Grave, כי זה אומר שהיא צריכה להצליח ב-DC 68. אז אני לא אשתמש בפיצ'ר שמשאיר אותי על 1 HP. כי אני לא מצליח ב-DC 68. אז זה אומר שאברוס מוריד את זה 31 ואז שוב ל-15. בול! עם אחד חיים, ביץ'! אברוס כזה כולו מת כזה, כולו עם אסיד. יואוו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 ו
עד סוף תורי. תחילת תורי. זה לא ריקוויסט. מה שכן, היא כבר לא הקסט, בכלל לא. אז תורידי בין את הסמל של הקסט. רייט. כן, העיקר אלם, אל תדאג. אני יכול לצלח אמרתי, כל עוד לא יהיה לנו מזל היום ונורא. ריאקשן רימוד, קונסנטרייטינג רימוד. רגע, מה עם הזורן? הזורן הציל? כן, מה עם הזורן? הזורן, כן, למה הוא לא מתורגת? צריך להיות מתורגת. בוא נראה, abilities, con, save, 13. שום סיכוי שזה עובר, שום סיכוי שיש לו מספיק. הוא נמס לעיסה קטנה של אבנים וזורן. וזה היה הביג אקשן שלה. ואברוס לא יכול לעזור לי להכניס להציל את שיר, כי אברוס לא הצליח בוויזדם סייב. רגע, סוף תורך לא גלגל. לא, הוא הצליח. הוא עדיין פרייטן בעצם, נכון? גלגל שוב לסוף תורך, כי לא גלגלת. רגע, אם הוא עדיין, רגע, אם הוא פרייטן, הוא יכל בכלל להתקדם. הוא היה אמור לייצר איפה שהוא נמצא. הוא היה אמור לייצר פה. שזה same difference. לא, ה-DC לזה הוא 18. Oh no. זהו, אז אני לא יכול להתקרב לשיר. כן. זהו. חבר'ה. רגנר! שיר is down! I'm coming, I'm coming! במקרה הכי גרוע תזמן את קלו או משהו. זהו, חשבתי שאני אולי אזמן את קלו ואז מה, אבל זה כאילו אקשן קלו... תגרום לשקיע... לא, תשקיע את שיר בשיקוי שלה, יש לה שיקויים עליה. אברוס, שיר נפלה, אתה לאחד חיים, יש שני לחשים רמה אחת, נראה לי אולי כדי להתחיל להשתמש באמצעים קיצוניים. זה זמן להשתמש בשיקויים, הדרקונית... לא, זה הזמן להשתמש בגייט! להשתמש בגייט? להשתמש בגייט, כן! וגייט? גייט! וגייט! וגייטס! אוקיי, פעם הבא... ביל גייטס? לא, וגייטס, זה תכלס איך הולך בגרמנית. טוב, חברים, פעם הבאה שאנחנו רוצים לעשות רצח המוני, בוא נוודא שכל המשאבים שלנו מוכנים. אני הייתי בטוח שזה יהיה קל. זה מלא. הם היו מוכנים בהתחלה. לא היינו מוכנים לכל זה. אחרי שחזרנו לכאן, לא היינו עם הכל. דורגר אחד מתקרב לכאן. הוא הולך מאוד לאט, אני מזכיר לך, הם איטיים. וכן, הולכים לאט אם רוצים לזרוק עליך ג'בלין! שילד! למה זה עדיין נסע לי מינוס 5? זה מוזר. אתה לא אמור להיות כבר באפקט של שילד? כן, יש לך אפקט של שילד. מוזר למה זה לא עצר את זה. אולי אפקט של שילד לא מוגדר היטב. אתה אומר שהוא לא מוגדר כהלכה? לא מוגדר היטב, אף עשית קורס מתמטיקה? לא, מעולם לא. בכל מקרה, אתה לא אמור להטיל שילד, כי כבר יש עליך שילד. זה נכון. לא, היה שילד, זה מה שהפתיע אותי. כתוב פה שנגמר השילד. מה? תורו לא הגיע. איך יכול להיות כזה דבר? תורו עדיין לא הגיע. אז בבקשה, אז לא נגמר. אגב, אתה יכול להעיף את השור מהאינישיטיב, אלא אם כן אתה רוצה להגיד שהוא מרכיב את עצמו. מייבי? רון? יס. לא שנניגנס. אוף קורס שנניגנס.
No, no, no shenanigans, אני מבקש. האפקט לא מוגדר היטב. That was supposed to work. תגיד את זה לג'ובלין, התקפה לי בכתף. שאלנו את סטלגמה גם הוא כך מעט ה-HP. אני בטוח שזה יהיה קרב שתזכור למשך הרבה מהזמן שתצחק עליו עם שאר חברותי הדרקוניות. כן, כנראה. ואז הדורגר הזה יזוז לפה, וג'בלין, וזה יזוז לכאן. Is that the best you got? No, I've got some more. אפילו זה לא פוגע, וזה היה הכי טוב שיכולתם. וואו, זה היה נזק רגיל. כן, אני יודע, זה היה... כפי שנבין, המקסימום נזק של ג'בלין הוא 6, ולכן הנזק הוא באמת 3, זאת אומרת, הם גלגלו אחד טבעי. מדהים. שחר, זה הזמן לקחת את הפיט heavy armor master, שאומר שיש מורידים 3 מהנזק שאתה מקבל מבלאז'נינג, פירסינג וסלאשינג, שהיה הופך את זה ל-0 נזק. תכלס, עם היכולת שלך לקבל חצי נזק מפיסינג, פירסינג, סלאשינג וזה, זה 6 נזק מכל מכה שאתה חוטף. מי חוטף חצי? אני חוטף חצי? פירסינג? ברמה 17. ברמה 17. נו, בסדר, זה עדיין לא. אוקיי, אז אלו היו הדואגר, ועכשיו טורגר. טוב, נהדר, אני צריך להציל את שיר, אז... רגע. כל מזורנים, אני צריך לדחוף אלף. אתה לא יכול לעבור דרך זורן. למה לא? כי הוא עומד לך וחוסם לך את הדרך. וכאן? לא, גם שם יש זורן. נו, אז רגע, איך עושים ריסט לתנועה? למה אתה עושה ריסט לתנועה? אתה יכול לעוף 5 פעמים. אני שם את הקומבט סטראקר, קליקי על הימני על הדמות שלי וריסט מובמנט היסטורי. אני יכול לעשות את זה גם לכולם. לא ידעתי שזה... אני יכול לעשות לכולם. לא, איך אתה עושה את זה לדמות שלך? קליק ימני. אתה עושה קליק ימני על השם שלך בקומבט סטראקר, לא בקרוסלה. טוב, אני אבדוק את הפרמישנס אחר כך, כי זה יעצור את הכל. אז רגע, שנייה, קומבט סטראקר... כבר עשה לך. ימני, ריסט מובמנט. כן, אבל שיידע איך לעשות את זה. אוקיי, אני יכול לעבור דרכם? לא. טמבל. אנימי קארקטרס. טמבל. טמבל הוא רוצה, טמבל. אז אתה רוצה לעשות טמבל, גלגל אקרובטיקס. הוא רוצה לדעת... אטלטיקס? לא. לא, זה אקרובטיקס. אם אתה רוצה לעשות אוברן, זה אטלטיקס. אוברן זה אטלטיקס. הם יכולים עדיין לגלגל מתחתיך. אני אקח את האטלטיקס שלהם כי זה יותר טוב. נהדר. אבל הם לא גדולים. אז אתה בא לעוף מעליהם והם כזה... אחד הזרועות של... רגע, יש לך מטפה! תופס את הרגל. אני עוד... אלם, תפסיק להגיד לי מה לעשות, אני יודע מה לעשות. זה היה... אפשרות הבאה שלי. טופ 10 מיר טו קלריק או ששיר לא תחיה לראות את המפגש הבא. אתה מנתה ואתה בא ללכת דרך יצורים אחרים? אבל כן, כי זה הדרך היותר מהירה. הם גם בגובה 10. למה? לעלות למעלה זה עדיין לוקח לי עוד מובמנט שניסיתי להימנע ממנו. אם אפשר. רגע. טוב, טמבל פרו, לא טמבל פרו קאוס, מה זה טמבל פרו קאוס? לא יודע מה זה טמבל פרו קאוס. טמטין. טוב. אני רוצה לבדוק אם אני לא טועה, אני תוהה אם כשאתה נכשל בטמבל זאת אומרת שזה הופך את התנועה או שזה פשוט משהו שאני אמרתי מתישהו. אני אף פעם לא שמעתי על הדבר הזה. כן, אני חושב שזה... אז יש סיכוי שזה פשוט משהו שאני אמרתי מתישהו. זה פשוט מונע ממך מלעבור דרכם שוב באותו תור, זה מה שהבנתי ממך. Actions in combat, actions in combat. Running the game. איפה זה? זה ב-PHB? לא, זה ב-DMG. זה לא ב-QRS? לא. אוקיי, חשבתי. לא, זה ב-IRS. אוי, לא. ב-SRI. חבר'ה, אם ה-IRS נכנסים לפה, זה CR4. היו עוצרים את כולנו. כן. רייט, זה ב-Workshop תחת Combat Options. זה מהדברים שאלים נלחמים בהם. לא, טמבל. טמבל הוא הוסט קריצ'ר ספייס, אקרובטיקס, קונטסטד ביי אקרובטיקס או אתלטיקס. טמבל ווינס, איט קן מוב ת'רו. זהו. זה יכול להיות גם בונוס אקשן.
אני חושב שזה חלק מהמובמנט. זהו, זה מה שחשבתי. אז טוב. אז זה מה? איבדת 5 feet of movement. טוב, אפשר לעוף מעליהם? אתה יכול לנסות, ואז הם ינסו לשרוט אותך, או לנשך אותך. עבר להם בדיוק בעצם. הם לא השתמשו כבר באטאק אוף אופורטוניטי שלהם? עכשיו... כן, האמת הם השתמשו בזה, הם לא, הם השתמשו בזה מזמן. כן, כי התור שלי לפני התור שלהם. לא, אין שאלה אם השתמשו על זה לאברוס, אם אני לא טועה, כן? כן. כן. לא, לאברוס לא היה... לא, הם השתמשו בזה על שיר באותו זמן, לא? לא, הם השתמשו בזה בשיר, בגלל זה אברוס יכל לעבור חופשי. לא, הם השתמשו... אני חושב ששכחתי לעשות את זה על אברוס. אז הם יעשו את זה על רגנר. זה ששמת, זה מה שלא עשה את זה על שיר. אז הם יעשו את זה על רגנר. טוב, אז כמה זה מובמנט יעלה לי לעוף מעליהם ואז קדימה? 1, 2, 3, 4. ואז 5 להמשיך. אוקיי, 4 זה אומר 20 פיט. אוקיי, ואז יישאר לי עוד 30. טוב, בוא נעשה את זה. זהו, אתה פה ב-30 פיט. לא בתוך קיר, כאן. אוקיי. ואז יש לי... בית ובית. אני אפיל שילד. אז אתה מפיל שילד. כן, למרות שלא היה לי עוד פעם את האופציה, לא קפץ לי שום דבר. כן, כי כבר יש לך שילד ובזבזת ריאקשן, ולא איפסת אותה. איך אני מאפס ריאקשן? אתה מעיף את הקונדישן. יש לך אפקט בצד ימין למעלה, אתה לוחץ עליו קליק יווני ואז דליט. anyway, תפעיל את השילד, ו... השילד של שיר עובד? זאת אומרת, היא על 20 שילד עכשיו. אני תיקנתי אותו, כן, תיקנתי את זה כדי שזה יעבוד, אמרתי לך שאתה מוזמן להשתמש בו. זה מוזר אם ככה, אני לא יודע מה הולך פה. טוב, אז אני מבזבז את השילד הזה ועד יהיה לי רק עוד אחד. לא הלך השילד עובד, האפקט פועל. אני מפעיל אותו מניואלי. טוב, ואז יש לי עוד 30 פיט. לא יודע, משהו מוזר עם הדוריישן. אוקיי, הנה, אני מצליח להגיע אז עד אליה, נראה לי. ו... אקשן... פלוס 5 מינן, שזה מוזר. גלגול מאפן, אבל שיר בחיים. וואו, כן. אחד. זה לא מעדיף לתת לה greater potion of healing? יש עליה אחד. יש עליה אחד, היא יכולה להשתמש בו אחר כך אם היא רוצה. טוב, זה היה מובמנט, אקשן, ובונוס אקשן גם ככה אין לי שום דבר לעשות, אז זה היה תורי. בסוף תורך... אני הייתי עומד לך לחזור לבור, ושנוכל לברוח, אבל לא משנה. לא, בסוף תורך... סטלגמה פשוט תנצל את התנועה שלה לנוע לכאן. או. אוקיי. אני לא רואה אותה. אף אחד לא רואה אותה, היא... That's the point. אף אחד לא רואה אותה, פשוט הלכה לכיוון ההוא. Hungry Zorn! לא, זה Enable Zorn, אני מבקש. אני על אחד חיים, סליחה. אבל אתה על 25 AC. מה? כן. למה concentration? כי כאילו זה רשם כאילו לקחתי דמג' אבל לא לקחתי דמג' גם אני... אתה קונצנטרייטד כבר לא אני לא על קונצנטרייטד רק לא, כן כן, אני לא מבין למה המשכנו ללחם על חקונית אבל בסדר כל טוב, יאללה כן, אז על אברוס קלו, קלו, לא, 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 לא בייט קלו לא בוגד באברוס ושוב קלו היי, מה שכן יש לך שילד, לא? זה בחמש? אתה בטוח שזה פגע. מה? מה פגע? איפה הגלגול נעלם? מה? רגע, הגלגול נעלם. זאת שאלה מאוד מעניינת. ערן, אני לא רואה כאן שום פגיעה בלוג. פיין, אני יודע שאתם פוצים ועושים לי את זה בכוונה, אבל בסדר. re-roll that one. roll that back. מה קרה רגע? הבנתי גם. היה גליץ' במטריקס. והוא לא יודע איך להתמודד עם זה. היה גליץ' במטריקס. או נו. רגע, שנייה, הכל בסדר, נשמה. אוקיי. בסדר, נשמה. קודם כל,
אין לי ריאקשן, נכון? כי השתמשתי, כי לא הרגיעה תורי. מדהים, אז חטפתי אחד נזק, ועכשיו אני מקבל חזרה 5d8, 34, אז תוריד מזה עוד 11, אז יש לי... לא, אבל כשאתה מגיע לאפס, אז הגעת לאפס ואז התרפאת. כן, נכון. זה אותו נכון. אז אני פשוט... אז זהו, אז אני אפס, 34 חיים, סבא, אני 34. זה היה קונטינג'נסי, נכון? כן. אז אני חושב שאיך זה נראה, זה פשוט התפרים כזה שכם, אנחנו רואים את הכניסה של, את החזית של אברות, פשוט שלושה תפרים עמוקים בפנים וכזה או שיט וואל לא שחשבתי לזה מראש וכזה ואנחנו מסגן לחזר תודה רבה אברות מהעבר טוב חברים, מגיע הזמן לתמרון הצרפתי לסגת. תושן. כן, הבעיה היא שאף אחד לא ליד הבור. היא נכון. טוב, אז Leave the bore! לא, לא באמת. זהו, אני תוהה. אתם... זהו, אני חושב שאתם יכולים באמת לסגור את הבור מבפנים. אני חושב שזה סוג של security feature. כן, טוב, אז שיר אפה לפה אלא, כן, היא תהיה חייבת להשתמש באקשן כדי לתקוף לפנות הדרך וכמה תנועה היה? זה היה 15, נכון שיר, שיר תפתח את הספלבוק שלה ותראה על על הזורן הזה, על הזורן שהיא סימנה פעמיים ועוד פעם אחת על השני כדי... לא, האמת על השני פעמיים ואז על זה פעם אחת, ליתר ביטחון. עכשיו הסתכלתי, הזורן עם צ'אלנג' 5 ויש להם חתיכת ארמור קלאס והיפוץ. למה זה דיסאדוונטג'? שאלה מעולה. ערן. כי אתה עדיין פרון. אני עדיין פרון, תודה. לגלגל מחדש אתה רוצה לקחת את הגלגול הראשון בכל אחד מהם. אני אקח את הגלגול הראשון במקרה הזה. סבבה, אז הראשון היה 23. 23 פוגע. יופי, השני... רגע. אוקיי. כן, השני היה 18. 18 לא פוגע. יופי, אז תדחוף אותו 10 פיט. תדחוף אותו 10 פיט לאחור. זה היה השני, עכשיו אני בא לפגוע בזה. אבל זה מה שמסומן. לא, כי הרגע החלפתי סימון. תסתכל לי כתוב שפגעתי בו. והנה, גם הוא עכשיו אתה מוזמן את חופתו 10 פיט לאחור. אבל השני באמת חטף את ה-9 נזק. הירוק באמת חטף. אוקיי, אז אתה מבלבל אותי, אתה עושה לי את זה דווקא. אוקיי. הירוק 9, האדום 13, שניהם נדחפים 10 פיט לאחור. ערן, באמת תסתכל מי כתוב שנפגע, הוא סימן. וערן, 10 פיט הייתי חושב שזה אמור להיות עוד צץ. לא, לא, אמור לי פה 10 פיט. אתה בטוח. לא, כי זה לא יהיה לגמרי באלכסון. אם כבר זה יהיה לשם. לא, בסדר, לשם. וגם זה נפגע, ה-Quick Acting Zone. כן. אז הוא יעוף לפה. יופי, והשאיר את תעוף עד לפה. קדימה, לבור. היי, דור הגרדים. שירו אותם בחיים. התוכנית הבאה שלי... כן, רגע, אז כזה, שיר בר, מסתכל ככה מעבר לקיר כזה, היי דור הגרדים, ואתה רואים את השלושה הראשונים האלה, ואז מישהו מאחור עושה, ואז שיר כזה, קלינג. היי דור הגרדים, ביי דור הגרדים. והיא תמיר 3 לסורסרי פוינט עם הבונוס אקשן שלה, כל התנועה, כל הזה. מעולה. כן. רגע, נבטל את האפקט של שילד. דיסאבל, אני מניח שיש לה סוג כלשהו, למה זה משאיר את ה... אני מניח שיש לה סוג כלשהו של קאבר מהם, אין טרן. בסוף התור של שיר. לא יקרה כלום. סטלגמה תעשה... אבסולוטלי נאסינג. את זה. את קירור העולם. לא, לא קירור העולם, קירור העולם זה אחד הדברים גדולים שעשה בהתחלה. נשיפה שעושה פרילייז. הפרילייז שעושה נשיפה. היא עשתה נשיפה לפני תור.
זה מה שאני אומר. עדיין לא יגיד לו חזר תורה. זה נכון. אל תשכחו, אחד מכם צריך להיכנס לבור, השני צריך לסגור אותו, או ששיר תסגור אותו. כי אספתי... אברוס ייכנס ורגנר יסגור, לא? כי רגנר הוא ה... רגנר המשוריין יותר, כן. גם לא עניין של משוריין יותר, עניין של... פשוט סדר תורות. כאילו, אם אנחנו צריכים לחכות שרגנר ייכנס, אנחנו צריכים לחכות עד שיהיה התור של... רגנר הזה... מופיע מול רגנר וכזה, עושה לו... Look into my eyes. מה זה עושה? פרלייז? אנחנו לא יודעים, הוא לא הצליח עדיין. אוקיי. היפנוטיק גייז. צריך לזרוק וויזדום סייב. דווקא עכשיו וויזדום יאכזב אותי, נכון? אום, נו באמת. לא, נכון. מה האפקט ערן? האפקט הוא... לא נעלם לי האפקטים. איזה שטויות. ידעתי, אמרתי לכם שדווקא עכשיו הוויזדום יאכזב אותי. נכון, אמרת את זה. תבין מה אני חוויתי עד זה הרגע? זה כל כך מעצבן. סטנד? רגע, מה זה עושה? שרם וסטנד. You are charmed until something, and the charmed creature is stunned. אני לא יכול להיות סטנד אבל. אתה לא יכול להיות סטנד? סטן אומר שאתה לא זז, נכון? אין לך מובמנט, נכון? לא, תסתכל, שחר. רגע, מה סטן אומר? פרידום מובמנט, זה כתוב ספציפית פרלייז וריסטריין. אבל כתוב... מה שזה אומר, זה שאתה סטנד לא מונע ממך מללכת חופשי. אוקיי, בסדר. כמה שרוצה לאן שאתה רוצה. בסדר, גם. אם אתה רוצה לראות את התיאור פה שאני מקבל, incapacitated can't move can speak falteringly. אז אתה עדיין, אז ה-can't move מחוק. כן, הוא יכול לעשות סטן. הבנתי, אוקיי, בסדר גמור. סבב. אוקיי. אה לא, רגע, זה מג'יקל, ערן? זה... כן, זה מג'יקל אפקט, אבל זה לא ספל. אוקיי, אבל זה מג'יקל אפקט, יופי. כן. למה? כי ספרינו מחמומת ספציפית מונע ספל ומג'יקל אפקט לעצור תנועה. אוקיי, אבל הוא עדיין לא כך טוב בלהגן על עצמו כרגע, ולכן אחד אבל הוא מסכנתי מספיק יכולתי מה? השיל לא ממשיך לא לעבוד, זה מדהים רגע incapacitated רגע, אגב, היה לי כבר שילד. כן, אבל היה לך כבר שילד, כן. אין לו ריאקשן, כן, אין לך ריאקשן. היה לו, כן, כי הוא הטיל את זה כשהוא ברח מהזורן. נכון. אוקיי, אבל זה חודר, זה 26 חודר, לא. לא, 27 חודר. יש לי 27. אז 27 הוא צריך, אוקיי. הנה, 27. נהדר. ועוד אחד. זה מדהים. זה מדהים, 27 הוא צריך, גלגול הבא, 26. כן. פוף אווי. גל, אני ארצח את הדבר הזה בצורה כל כך אכזרית. כשאני עושה אינביזיבל, אתם לא רואים את הסמן שלו? נכון. יופי. נכון. טוב, אברוס. אבל אני מניח שהוא איפשהו כאן. כן, אבל זה נקרא לנו שרגנר יכול לזוז כשהוא אינקפסיטי, כשהוא סטן, אנחנו פצרנו צריכים שהוא יזוז ליד הבור. כן. אז אם הוא סטנד ו-freedom of movement, אז אין לו actions or reactions, אבל יש לו move והוא יכול לזוז. כן. זהו, זה נחשב move action, לא? לא. לא. ערן, בכל קרב יש לך אקשן, בונוס אקשן ומובמנט. מובמנט זה לא אקשן, זה נפרד. זה לא מוב אקשן. מובמנט זה תנועה. אה, כן, אתה אומר אם זה מוב אקשן? זה לא פספוינט. לא. חבר'ה, מוב אקשן זה מינוח של 3.5. או מינוח של פספוינט. זה מינוח של 3.5, לא של הגרסה הזו. תמשיך כרגיל, אני בודק את הנושא הזה. יאללה, אלון, כנס לבור בבקשה. זרוק איזה פיירבול על הדוגר הגארדים בדרך. לא, אין לי פיירבול לזרוק. מה זאת אומרת? יש לך לחש רמה 7. לא, אתה לחש רמה 7 אני שומר כדי שנוכל לנוח. בסדר. קדימה. אוקיי.
והי חבר'ה, אני מצטער, ביי, אני נכנס לבור שיעשו את ה-Attack of Opportunity המזדהן שלהם וזהו. איי, איי, נכון. סורי, לא הייתי יכול לדחוף אותם בחוץ. אוקיי. יאללה. הרן, יש לך שני זורנים, האם הם רוצים לתפוף? כן, הם ינסו. רגע. אני חושב שאתם צודקים, וזה קצת מטופש לפי דעתי, אבל בסדר. אתה יכול לסמוך עליי שאני אזכור... תחשוב על זה שזה magical effect שמונע. זה לא עכשיו, באופן רגיל. העניין הוא שזה oil of slipperiness. לא, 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 הוא הטיל על עצמו את הלחש. לא, הוא הטיל על עצמו freedom of movement. ברור, הטלתי עצמי לחש, freedom of movement. אוילד סניפרנס גם מביא לך את האפקט של הלחש, אותו דבר, אז זה לא משנה. בכל מקרה... אוילד סניפרנס, בגלל שאם הוא קסום, אפשר לך לא דיספל. אגב, ערן, אני גם אגיד לך שכתוב שהקריצ'ר הוא סטן ואז יש פסיק, can't move, ואז עוד פסיק וגם הוא לא יכול לעשות משהו, כי הם יודעים שסטנד לא מכסה מובמנט. זה טיעון טוב. Thank you. אז אוקיי, אז אתה מדדה את your speed. רגע, עברת ליד שניהם? שברת ליד... שניהם. למרות שאתה יכול לבוא רק ליד... כן, זה חייב ליד שניהם, אין ברירה. אין לי דרך. נכון, עברת ליד שניהם, נכנסת לבור, אז כן, יש לך attack opportunity משניהם. מעולה, מעולה. זה מבזבז את כל attack opportunity שלא יתקפו אותי. כי הם עושים את זה ביתרון עליי. וואו. לאברוס אין את הטמפלייט, נכון? כן, לא. איזה מזל. אבל אני עדיין חי! לא ביטלת את הפרון רק, אלון. לא ביטלתי את הפרון. פרון? לא גלגלתי ביתרון. כן, אבל הוא לא ביטל את הפרון. בסדר, עדיין יש לך בדיוק מספיק מובמנט כדי להיכנס. כן, בסדר, you're not a prone anymore. כן. עכשיו, בחיית רב הגלגל וויזדום סייב. כמה, תצליח לשם שינוי. אהבה, רוס. אהבה, רוס. רוס, רוס, רוס. You're not afraid anymore. Yes. Finally, okay. The great, great power. עכשיו תורה של הסטלגמה. בתורה... היא תיקנה. היא תעשה את... רגע, למה זה כתוב לי ככה? זה אמור להיות כתוב אחרת. ככה זה עובד. אוקיי. ז'ופי ז'ופ. בג'ופ בג'ופ. בג'ופ בג'ופ. ג'ופה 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 ג'ופ הג'וק הג'וק, כן. דורגר אחד וורפיק. למה זה ביתרון? אז כן ביתרון, אבל למה זה מוכבה לכל הרוחות? רגע, שנייה, רגע, משהו למה זה ביתרון? היה לי אקשן עדיין, לא? לא עשיתי כלום. נכון. כן. אני אקח שיקוי, אני לא רוצה ליפול. אתה עברת אותו רעיון, לא? סבבה, לא, סורי, לא שמתי לב, אני עושה שיקוי. אחד לפחות. סבבה. מה זה פושן אוף הילינג? שתי די ארבע פלוס שתיים. פלוס... אתה יכול לגלגל את זה מהאינבנטורי, אם יש לך פושן באינבנטורי. אני יודע למה הם ככה. כי משום מה... הם עדיין כולם אינביזיבל. הם כבר לא אינביזיבל, אתם יודעים שהם שם. אוקיי, זהו, יאללה. כן, הם עדיין היו צריכים לתקוף את רגנר באדוונטג'. הם עדיין צריכים לתקוף את רגנר באדוונטג'. אז הנה השני. רגנר עדיין סטנד. מזלנו זה רגנר. כן, שיש עליו שילד. וזה לא יכול להגיע בזמן, אז הוא... אבל הוא כן יכול לזרוק ג'אבלן. אז הוא יגיע באיחור, אנחנו נרשתה לו. כמה דורגרדים אנחנו רואים פה? מה זה, יש שם אחד ענקי? 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 10, לפחות זה מה ששיר יודע, צפניים. אחלה. נהדר. לא, לא זה, זה. קופסת שימורים שכמוך. כן, אבל עכשיו תהיה להם את הכפה בוטו ותהיה עליי. זה הסיבה היחידה שאנחנו שורדים פה, ערן. שאנחנו כולנו. דרך אגב, שחר. שתדע, אתה לא צריך לשמור רק כשנסגור את הבור, יש לי מספיק סורסרי פוינט בשביל לעשות דימנשן דור ובונוס אקשן. יופי, כי אין לי. יופי. וואי, הם כולם פשוט...
כל האנשים שקרו עד עכשיו באים להרביץ לכם כי עשיתם רעש ונזק. 23 לא פוגע. היה כתוב היט, אבל זה לא אמור לפגוע בי. 23, כן, זה לא אמור לפגוע. אלא, שם לא עובד. כן, אני עדיין לא בטוח למה. כן, לקח להם זמן להגיע. אנחנו ממש חיכים, ממש הספיק להיגמר spiritual weapon לפני שהם באו, עברו 10 דקות, כאילו spiritual guardian. עברו 10 דקות שבהם עבדנו מול דלת והם לא באו אלינו. אבל עכשיו, אבל עכשיו פתאום כן, אתה לא מגיע. אני רוצה משהו מאלון. אתה בא להיכנס לבור, אתה יודע שברגע שאתה בתוך הבור, הכבידה לשם, בתוך הבור. כן. How does this work? האמת היא שמה שאני מניח שקורה זה שאברוס כזה סוג של קופץ ותופס את הסולם אחורה כדי לרדת. זה כזה וכזה, ואז כאילו בנפילה ותופס את הסולם אחורה. למה פשוט לא להתתובב לסולם וככה? אני מתכם את... אברוס הוא פריקינג אלף בליידסינגר. אני מתאר לעצמי שזה יותר כמו... הוא רץ פנימה, אבל כזה מזנק פנימה ה... different gravity takes effect, הוא עושה גלגול באוויר ונוחת ככה על ה... אולי תופס את אחד המדפים בדרך ואז מוריד את זה. כמובן, שהוא כזה בא, קופט טק, תופס את זה וכזה, אוקיי, זהו, כאילו... בצורה הכי אקרובטית וכזה נלשלנט כזה של, אוקיי. פאק. אז מה שקורה, זה שבא דורגר לכאן, רואה אותך למטה, ואז אני אגלגל לו אינטליג'נס. הוא רוצה ללכת מכות בתוך הבור. איזה okay. יופי. אז הוא הבין את ההבדל בכבידה. כל הכבוד לו. אז הוא לא תוקף בחיסרון, אני מניח. לא, אם הוא היה נכשל, אז הוא היה מנסה להיכנס פנימה ונופל על הראש. שזה גם לא כזה נחמד, גם עד נופל. אנחנו מכירים את זה מרגנר, זה מסוכן. אז הוא יזרוק עליו ראש ג'בלין. Target is blocked by a wall. נהדר! Where is the freaking wall, by the way? I don't know. טכנית הוא נמצא בתוך קיל. כן. אז... ג'בלין... מחטיא. אני אגב, הייתי אומר שיש לאברוס לפחות half cover עם כל הדברים שיש... עם כל השיט שיש לנו בבור. לא, הוא נחת שם על הכל, הוא עומד... הוא מקסימום עומד על זה, או במרכז זה. אוקיי. 24, בוגע. עמד שלא השתמשת באקשן לדודג' למה אין לי... ריאקשן שילד? איך יכול להיות ש24 פוגע? למה 24 פוגע? כי זה קריטי! זה קריטי! זה למה 24 פוגע? אוקיי, זהו. יש... הארמור שלך גדול ביותר מ-20 מהבונוס הטאק שלהם. כן. ולכן זה יוריד רק 4. רק 4? כן, כי זה הנזק בלי הקריטיקל בונוס. אני חוטף קריטיקל, רן. עדיין קריטיקל. כן, אבל זה מתחת לשריון שלו. אוקיי. זאת אומרת, אם זה קריטי מתחת לשריון, זה בלי ה... אז הוא משדר את התוצאה. שמע הגיוני, לא? אתה בוחר. כל עוד זה עקבי, אז אני סבבה עם זה. אני תכף משתמש בקטע הזה של פאת'פיינדר, כי הוא יותר מגניב. סבבה. אז זה עכשיו נחוק מהיום? כן. אוקיי. זאת אומרת, זה היה קריטי, אבל זה היה מתחת לשריון, אז הוא במקום להחטיא, פוגע. לא קריטי. לא אקסטרה דמג'. אוקיי. סבבה. אלון, תוריד לנו את הפרון? כן, למה אני פרון? לא, הוא לא פרון. הוא היה פרון, כי הורדת אותו לאפס זמנית. כן. אז הוריד. אתה לא פרון. אוקיי. למה אני גם פר אליי? זה אני לא יודע, זה כבר בינך לבין לא יודע. אני לא יודע. זה בינך לבין מי שעשה עליך פרלייז. אני לא רואה עליך פרלייז. הבאים אחריו לא יכולים יותר לראות אותו חבור, כי צפוף. אז הם ינו לכאן. נו, באמת. אני מניח שלשיר יש איזשהו קאבר מהם, או שהם אפילו לא רואים אותה? איך שאני רואה את זה, זהו, בגלל הקיר פה, הייתי אומר, יש מספיק קאבר שהם אפילו לא ינסו. כן, כן, ready actions. יש לי רגנר שהולך מולי. אוקיי, אני רק רוצה לבדוק משהו. אין לי ריאקשן גם? אין לך שום אקשן. אין לך שום אקשן. נהדר. תעוף לתוך הבור וזהו.
רגע, אתה כבר אותנטי. לא בא לי. אבל אני רוצה. אוי, לא. זה פגע ברגנר. לא, זה לא. מה נעשה? אוקיי, עצור פה. למה? כי ארבעה ג'בלינס לכיוונך. אין. לא זרקת כבר איזה מיליון? לא. רגע, למה ארבעה ג'בלינים? הם עשו רדי ריאקשן? כן, הארבעה שלא ראו, שלא יכול לפגוע באבורוס או בשיר, עשו רדי. אז... שתיים... טוב, אתה כן לובש אדמן טייט. כן, אני כן לובש אדמן טייט. צריך... זהו, אז אין עדיין יכולת בשיטה להתייחס לזה שאתה לובש אדמן טייט. אז זה שבע ולא 13. אם תגדיר... זה עדיין נראה לי זה אמור לפגוע ולעשות חצי, לא? לא, לא, לא. לא, זה פוגע ועושה את הנזק הבסיסי. אה, נכון, כי זה לא... אוקיי. טוב, בוא... אין לי כוח לשחק עם קאבר כרגע, אז בוא נגיד שיש לך חצי קאבר, וזרוק את הג'בלין. אנחנו נס... זה אומר שאלה פוגעים רק בקריטי, השניים הבאים. יופי. כן, אבל אתה יודע איך זה. בוא נגיד בלוק בוול, יצריך להתאר. בסדר. לא, יש כאן וול, אתה לא רואה שזה וול? יופי, זה נקרא פספס, תחזיר לו את ה-HP, אמרת קאבר? למה? אה, זה באדוונטג' וכן, זה פספס. פספס. למה זה באדוונטג' בכלל? כי אתה עדיין סטרנד. אה, כן. Fair enough. ולזה אין קאבר. ועדיין אדמן טייט. אז שוב, אתה עושה, הוא עושה 6 פחות. יאללה, כנס לבור. ועכשיו אתה יכול להיכנס לבור. שור, אני נכנס לבור. אתם פעם שנייה אולי רואים את רגנר שהוא סטאנד, פעם קודמת זה היה עם המיינדפלר שהוא פשוט זז על המצטה. כמו איזה זומבי שהוא לא יכול לזוז. הוא פשוט זז ונכנס. איך לא לעצור את הגלגלים האלה, אה, ברוס? בשביל הכיף שלי את הגלגל לאקסטרטיסייז. שור. כן, פעם שנייה שרגנר. מינוס 81. מה זה? וואו, רגנר! אה, כי הוא אוטומטיקלי, חייתי שזה דיסאדוונטג', הוא אוטומטיקלי פיילס. אז כזה, רגנר כזה מדדה, מדדה, כן, לבור וכזה, הוא בא לצעוד פנימה וכזה, לתוך הבור. אוו! איזה מזל שיש שם ערימת זהב שתרקח את הנפילה. זהו? נכון, אין אקשנס. כן, אין לי כלום. אין לי שום דבר אחר. בקושי את זה יכולתי לעשות. זור ננסה לאכול את שיר. קבל את דוב. לא, זה וזה. אוקיי, השארתי לי מספיק לחשים בשביל שילד ואת הטלפורט. רגע, תחזיר לי את החיים. אני רוצה, מנסה להפעיל את האפקט של שילד. להפעיל את האפקט. הנה. יופי. ואז הוא מחשב, אני לא מבין למה אצל רגנר הוא לא מחשב את זה כמו שצריך. ועוד כלו אחד. ערן, אחרי התור שלי אני לא מגלגל הצלה? לא. נהדר. כלו... אל תדאג, יש לנו רגנר שייתן לך על 10 רסטוריישן. אוי. למה עם אדוונטג' עליי? כי עדיין אני כתוב פרון משום מה. בסדר, הכל מחתיף. לא נורא, הם פספסו. כן. תור שיר. יופי, שיר עדיין עם הכנפיים פתוחות, אז שיר זזה מעליהם, אני עושה את זה ככה כדי שזה יחשיב את התנועה. אתה רוצה לעשות attack of opportunity עם האדום, אתה מוזמן. כן, אחד, תעשה. שתיים. תודה. איך, הירוק לא אמור להיות attack of opportunity, רק לאדום. היא לא נכנסה פנימה? כן, אמרתי שהיא עושה אפה מלמעלה, איך תיכנס פנימה? היא צריכה להשתגר! אוקיי. שיר משתמשת באקשן שלה כדי לסגור את הבור, תופס אותו, ועם הסורסרי האחרונות, פוינט האחרונות ששמרתי במיוחד בשביל זה, היא משתגרת לפה, אבל שלוש קומות מטה. איפה שהיינו קודם, איפה שישנו קודם. זה הייתי אומר יחסית צפוף. היא מחזיקה את הבור, וזה רק היא והבור. אם היא תחשוב שזה נחשב לעבור קומה, אז היא תשתגר פה, ממש, לקומה הזאת. למיטב ידיעתך, זה לא לעבור קומה. זה לא לעבור קומה. יופי, אז כן. אבל אני כן מתחיל לתהות האם לכוון
בטווח של 150 פיט לאזור שהוא 10 על 10 פיט, נדרוש איזה גלגול כלשהו. יש את אברו שעושה חישובים, קשר טלפתי. אברו סוגי אינטליג'נס. למה יש לנו אברוס? זה גלגול סביר לחלוטין. גם, יש לך אינספיריישן במקרה? כן, זה די סביר, אבל just in case, יש לך אינספיריישן? כן. אם יש מה לבזבז אינספיריישן זה זה, רק just in case. אם אתה רוצה. זה די סביר, אבל אני אזרום. 22, יאללה, הזבזתי. אני רק אגיד שזה לא טלפורט שיש לו chance of failure, אבל כן. זה אמור לעבוד? כן. לא יודע, יכול להיות שלא היה צריך, אני לא יודע, אני רק אמרתי את זה אפשרות. אז כן, זה פומפ! ואת מופיעה באורק, יש לך צ'ם אוף ברייטנס. כן, in some kind of built landing. יופי, היא פותחת ואומרת, חבר'ה, אנחנו בטוחים. לא, אנחנו לא. אברוס יבוא ויטיל פה מהר בקיר את הדלת. רגע, זה היה תנועה ואקשן ובונוס אקשן של שיר? לא, זה היה תנועה, אקשן ובונוס אקשן. זה מה שאמרתי. כן. זה תנועה, אקשן ובונוס אקשן של שיר. אני אתן לעצמי שכזה אברוס צמוד למדפים, כי בגלל זה כשהוא רואה את רגנר נופל פנימה, ואני אומר כזה שפוך על הרצפה של הבור, וכמו... הליל השתקרות הכי גרוע שאי פעם היה לך, עם החמרמורת הכי גדולה שאי פעם קמת איתה, מתנקה בשנייה. או, נייס! טוב, אני מסיים את תורי, כי מת סוף תורי. ואין לך מושג מה היצור הזה עשה לך, אבל זה בהחלט לא היה נעים. הבנתי, אז זה קורה... עד התור הבא שלו, טוב לדעת. For all intents and purposes, after 7 rounds, this is done. אוקיי, סיימנו? אוקיי, אברוס יוצא ויטיל פה את ה-Magnificent Mansion. כמה שיותר מהר, ואז ניכנס. ואברוס יעלים את הדלת! אפשר לעשות לזה דיספל? אתה צריך לדעת שזה פה. כן, תנראה לי מה עושה. הדלת לא קיימת כרגע. רגע, אלון, אתה רוצה ללמוד את הקסם מג'יק אורה כדי להסתיר את האורה של הקסם מהדלת כשהיא בלתי נראית? יש לי נראה לי את זה, אבל לא הכנתי את זה. הסיבה שאני שואל אתכם זה כי היצור הזה הופך לבלתי נראה. ויש לו דיספל מג'יק. זה יכול להיות שהוא רואה דברים בטינרים. לא, אי אפשר לעשות את זה תעתי דיספל. רגע, שנייה. And any creature you designate and you cast a spell, you can open or close the portal if you are within. אני חושב שאפשר. While closed, the portal is invisible. זה אני יודע. הוא עדיין שם, אבל הוא invisible וסגור. ורק creatures you designate, ואני אומר designate, זאת אומרת, אתה יכול גם מקרים כאלה להגיד, זה לא כמו spirit guardians, צריך לראות אותם ולהצביע עליהם. אתה יכול להגיד, אני נכנס וגם לשיר ולרגנר מותר להיכנס, או ויירה, אם אתה רוצה לאפשר לה. וזהו, אף כל אחד אחר לא יכול לפתוח את זה. כן, העניין, הוא מפחד מדיספל מג'יק. לא, סליחה. רק אברוס יכול לפתוח ולסגור את זה, רק מישהו אומר יכול להיכנס. העניין הוא שאנחנו יודעים שהיצור הופך לבלתי נראה ויש לו דיספל מג'יק, אז זה לא יהיה מופרך להניח שהוא יכול גם לראות דברים. כן, השאלה אם הוא יודע לאיפה הלכנו. לא נמתריות שם. אז העניין הוא, אולי כדאי ללכת קצת למקום אחר ואז לרדת קומה או משהו. מבחינתנו שלוש כאלה למטה, הוא צריך די להתאמה, הוא צריך ממש להתחיל לרדת למטה. מה שאתם יודעים זה שהוא פינד, הוא יכול להיות בלתי נראה, יש לו דיספל מג'יק, אתם לא יודעים באיזה תדירות. אם הוא מגיע והוא יכול לראות invisible things, אז הוא יראה את הפורטל, ואם הוא רואה את זה הוא כן יכול לדספל לזה אם יש לו דספל מג'יק זמין. אתם גם יודעים שראיתם אותו שומר על הדלת. זה בדיוק מה שאני רציתי להגיד, הוא שמר על הדלת כאן בכניסה, אז אני כן רוצה אם לפתוח את המניפול משנה יותר רחוק. אז בוא נראה את זה מה הבאה, ואז נעשה את זה. כן, זה בדיוק מה שאני אומר לכם. בואו נפתח את זה במקום אחר שהוא לא כאן. כמה אתם יודעים?
נראה לה שאנחנו בטוחים שאנחנו בקומה הבאה. אוקיי. כיוונתם לא, למה שאתם, מה שחשבתם שהוא שלושה לנדינגס מתחת להתחלה של המדרגות. כמה אתם עוד יורדים? עד שנגמרות לנו המדרגות? כן. או עד שעוברת שעה, הראשון מבינים. קודם כל בואו נראה, לא, אנחנו יורדים עד שנגמרות המדרגות, אני רוצה לראות קומה. אוקיי. לא, אני רוצה 10 דקות. הם יתפסו אותנו כאן מאוד מהר, אבל אנחנו חייבים לברוח. הם לא יתפסו. כן. הם לא ירדו. הם לא יודעים איפה הלכנו. הם לא ירדו חצי שעה למטה. הם לא יודעים כמה ירדנו. אז אתם רוצים לרדת עד שנגמרות המדרגות או שעובר חצי שעה? יצור אבל משתגר. אני אומר לכם, אני מודיע לכם שלדעתי כדאי לברוח מכאן. אתה מבין שיכול להיות שאנחנו עכשיו יורדים, מגיעים לקומה הבאה, קרב אחר. יכול להיות, אבל יש כאן שני סיכונים. הסיכון אחד זה לעשות את המגניפיסנט מישן כאן והוא ימצא אותנו ואנחנו יודעים שהוא שומר כאן על האזור. הסיכון השני זה אם יהיה קרב מיד איך שנצא מהקומה. אני באופן אישי מעדיף את הסיכון השני ולקוות שלא יהיה קרב כשנצא. החלטה, אבל זו החלטה של כולנו. אוקיי, נקבל. אז אתם יורדים למטה עד שיש קומה. כן. אני, אוקיי, אני רוצה, אני מעדיף לפחות חצי, אוקיי, מה קורה אחרי חצי שעה? בסדר? בוא נראה אחרי חצי שעה מה קורה. מה קרה רגע? הילינג הנד לא פעל? הילינג הנד? Do you think it attribute source that healing hand consume no longer exist? מה? יכול להיות שקיביתי את האקסטרה ריסורסז ואז זה מחק את הריסורס הזה? אז זה בניתם? יכול להיות. יכול להיות. אז תגדיר את זה item uses או משהו. כן. אני עדיף לנוח בבור דרך אגב ורק תפתחו אותו מדי פעם לאוויר ואני רוצה לעשות שורט רסט בזמן שאני בבור. אוקיי, אז רגנר נשאר בבור, אברוס יוצא החוצה, אתם מדסקסים לתוכנית ומתחילים לרדת במדרגות. אתם למיטב ידיעתכם נמצאים שלוש לנדינג מתחת ההתחלה ואני למען אני חושב שצריך שינוי מוזיקה בשביל זה. טום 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 טום. אתם לא יורדים יותר משלוש נחיתות נוספות לפני שאתם מתחילים לשים לב שהמדרגות משתנות. או? אחרי עוד שתי נחיתות אתם מגיעים לכאן. אני לא רואה את שיר כדי לשים עליה הילינג הנד יותר. מה? הנה הנה, עכשיו אני רואה. אוקיי, תגידי משפעים לפרמישנס. ועכשיו אני רוצה שכולכם תגלגלו אינטליג'נס. או, נהדר. סטאט אהוב עליי. פעם קודמת זה יצא לי אפס. אה, עקפתי את רגלון. אברוס knows something is wrong. נמשך המוזיקה מתאים. משהו נורא פה, חבר'ה. משהו מרגיש לך לא בסדר. טוב, אז בוא נעלה קומה אחת. בוא נעלה שתי לנדינג. חבר'ה, אני מבין את זה, אני גם, אני צונה את הדבר הזה. סורי. שתי לנדינג למעלה בלישון. לפני שמחליטים את זה, אני רק אגיד את מה שאתם רואים. דבר ראשון, אתם משם יכולים לראות שה... מה שנראה כמו גרם, חדר של גרם מדרגות, הרצפה עשויה שייש. איכותי מאוד. יש פה גם איתורים יפים, יש פה ארבסקות, יש עמודי אבן שנמתחים מעבר למה שאתם יכולים לראות, התקרה של המקום שבו נמתחים הוא רק אספית. והאוויר פה קר יותר. לא משהו משהו שיש לכם לא נוח, הדרקונית קצת יותר גרועה, אבל בהחלט משמעותית קר יותר. אני אשאל אתכם את זה, אנחנו רוצים אז לעלות שניים וזה, או ממש להיכנס לכניסה ושם, ובכניסה כאן? שתיים וזהו, שתיים וזהו. אוקיי. אתם עולים שתי קומות, ו... אין לי רגע לבדוק משהו, איך זה עובד? ולא קורה כלום, ערן, ולא קורה כלום. והזקנה מתפצלת לשתיים. ומתוכה יוצא אור חזק של אבמים. פלופי, פלופי, פלופי.
ערן, אל תעשה את זה לעצבים המסכנים שלנו. לא, אני רוצה לבדוק אם זה נסטי או רילי נסטי. It's just nasty. אז אתם עולים שתי קומות, וזה עדיין יש את ההרגשה הלא טובה הזאת. יש לכם את הג'ם הברייטנס, אז אתם רואים פה כמו באור בהיר, אז אתם עולים שתיים ואתם רואים שבמדרגות, זאת אומרת, אתם יכולים לעלות עוד אם אתם רוצים, עדיין קריר פה, עדיין יש את ההרגשה הלא טובה. למרות שכשהיינו שמה לא היה את זה. נכון, בסדר, ההרגשה הזו כנראה תבריח את השד, בוא נפתח פה את השאר. כן, כן. היא התחילה פחות או יותר פה. אוקיי, טוב, בוא נפתח כאן את זה. לקחתם פחות או קצת זמן לשים לב ש... אנחנו רוצים, שאלה היא כזאת, אנחנו רוצים אולי לנוח בבור ולא שאני לא אפתח את המנשן ואני אטיל פשוט בתוך הבור, אני אטיל את הכיפה ואז נעשה שמירות בלילה. אפשר. זה יותר מסוכן. זה יותר מסוכן מהמגניפיסנט מנשן כי בור רואים אותו, מגניפיסנט לא רואים אותו, אז לא עדיף את המגניפיסנט. נכון, יהיה את הכיפה, אבל אנחנו שומרים ואנחנו יכולים לראות. אפשר אבל גם את המגניפיסנט ובתוכה לשים, אפשר לשים את הכיפה ו... לא, אתה חייב להיות שם בפנים. שאלה קשה. זה לא יעזור, עושה דיספל, עושה דיספל, סיים. אז אם הוא, מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים לנסות לשמור הלילה? או שאנחנו רוצים לבוא ולנוח ולקוות שיהיה בסדר במקום העקרונית יותר בטוח? מה אתה חושב? אני די בטוחה שאם הוא יעשה לנו דיספל למנשן שלך, אנחנו נעוף ממנה כולנו יחד, ואז יהיה קשה מאוד לפספס את זה. בכל מקרה, תכינו את עצמכם בשורט רסט לקרב. ויהיה בסדר. אני לא עובד ככה. בערך 12 שורט רסט לפני שאתם יכולים לעשות לונג רסט. אוקיי. אז תכינו את עצמכם בשורט רסט להיות... אתה יודע שאני לא עובד ככה, אני קלריק, נכון? אתה יודע שיש לנו את ה... Pearl of Power. יש לנו אחת כזו, לא? נכון, אבל... אפשר לנצל את זה. תשתמש בה אתה. אני בעד שרגנר ישתמש בה, כן, הקסם רמה 3 של רגנר זה נזק לאורך זמן, which is very good. אוקיי, אז הפרל אוף פאוור הוא נותן... צריך לעשות את זה... כן, אטונמנט להשתמש, לזרוק חזרה לבור. שור. אני אגיד, אחלה, טוב, אני אראה מה אני יכול להשתמש, האמת שאני צריך לבדוק באינבנטורי שלי גם. בינתיים, שני יכולה להשתמש ב-Road of the Pack Keeper כדי לקבל שתי spell points. אוקיי, אתה רוצה... אוקיי, אז אברוס, מה אתה אומר? מגניפיסנט או בור? מגניפיסנט. Do it. לדעתי הוא לא זה. לדעתי הוא לא יתקרב לו. בוא נקווה. נטיל את זה. אוקיי. אז אתם נכנסים למגניפיסנט מנשן, רואים שנכנסים, אנחנו רואים את אברוס עושה כזה את הפורטל. נסגר, פחות או יותר, איפה שנכנסתם יש מבואה ואז פשוט ריק שאתם יכולים פשוט לסגור את הדלת המדומה הפנימית אם אתם לא רוצים לראות את זה ואתם בתוך המנשן ועל הספ... אני מניח על... אני מתאר לעצמי שדווקא זה יכול להיות נחמד בחוזה של אברוס על הכניסה יש מין כזה לובי נחמד ויש ספה גדולה שהרבה אנשים יכולים לשבת עליה כסוג של ראונד טייבל אבל זה שקוע ברצפה. סתם זה מגניב, אני אוהב את הרעיון הזה, אלא אם כן אתה רוצה לשנות את זה. לא, אני אזרום איתך, יאללה. סך הכל בסוף זה החלטה שלך. אז אז אתם נכנסים פנימה ויש יצור עצום יושב פחות או יותר יושב על הרצפה שאתם עובדים עליה עם הרגליים על האזור השקוע והם עדיין לא 90 מעלות, הם עדיין קצת גבוהות יותר מעל הרצפה. אם זה ענק הוא סטורם ג'יינט, אולי אפילו יותר גדול ממה שסטורם ג'יינט בדרך כלל, הוא לובש פול פלייט עצום ש... אם לא מסתכל על זה הוא ישמח אם מישהו מתישהו בהיסטוריה של מית'רל הול יוכל לעשות משהו כזה, כזה מגניב. והדבר הכי... ויש עליו קסדה שהיא פחות או יותר מסתירה את הכל חוץ מאולי חורים לעיניים וחור קטן לפה, אבל שם אתם לא רואים שום דבר, זה פשוט חושך שלא...
שלא מתבהר, גם לא בתאורה של, של הג'ם הברייטנס. כשרואה שאתם נכנסים, הוא פשוט כזה נעמד סוף סוף, זה לוקח לו רגע, לייצור כזה גדול לעמוד. ומה הגובה הממוצע של החדר כניסה עם אברוס מחליט מהו? 15? 20? מה? פיט. כאילו, זה חדר זה, אנחנו, כאילו, אתה יודע, אברוס לא, אברוס, כאילו, כולם פה נמוכים. אין סיבה שמשהו יהיה יותר מ-20 פאקינג פיט. אז אם זה 20 פיט, אתה יודע, זה כמעט 5-6 מטר. כן, אוקיי, קצת מפואר יותר. אז אם זה 20 פיט מעל הרצפה והחלק השקוע הוא 5 פיט מתחת, אז כשהוא עמד... רגע, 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 לא, לא, סליחה, סליחה. יש את המבואה, ואז אחרי זה אברוס יש את הכס, והכס עולה ומגיע זה, הכס הוא... הגובה של התקרה והכס זה 100 פיט. כי אברוס זה מפואר עם האורות והכל, הרי הוא משבח את המלכה. אז הוא נעמד, ונראה שזה מתאים לו, כשהוא נעמד הוא... הוא מעריך אותו איפשהו בין 20-30 פיט, קצת קשה לדעת במרחב המוזר הזה. וכשהוא נעמד, אתם רואים יותר בבירור על החזה של הברסטפלייט שלו, יש פשוט סמל של... מכסה כל אזור שהוא רק יכול, עדיין נשאר בפרופורציות, של מגן ועליו פטיש. מה זה הסמל הזה? גרגל רליג'ן. עליו פטיש? גרגל רליג'ן. I will. Ability skills, religion. 20 TV. הזמן להוציא 20 TV. הזמן להוציא 20 TV. תן לי רגע. אתה לא ששאר שלך עם הלך, נכון גם עד? רגע, אין לך את הקסדה עדיין, או שהורדת אותה כבר? איזה קסדה? שיותרת לו פלוס. של האינטליג'נט, לא, כי יש לי את הרינג אוף... של השילדים, רינג אוף שילדס, בייסיקלי. רינג אוף שילדס. או, רינג אוף שילדס, I don't know. צריך להיות חפץ קסום כזה. רינג אוף שילדס, כן. זה הסמל של תורם. תורם הוא, כנראה לוודא שאני לא מפקשש שזה. הוא אל הפנתיאון שלך. הוא אל של כל הטוב. הוא חלק מהפנתיאון שלך. הוא חלק מהפנתיאון הגמדי? חשבתי שהוא חלק מהאנושי. כן, הגמדי, הגמדי. תור הוא בגמדי. אני חושב שהוא נחשב כללי. אם אפשר לחזור על השם? גמדי. אתה יכול לכתוב אותו? T-O-R-M. תורם. The Gods of Iron. פורן. פורן אני לא בטוח. לא, תורם. תורם. עם M בסוף. דרקון. איפה הטבלה באמת של מי איפה? אני לא רואה את זה פה, הנה. דוורף פנתיאון? תורם זה... אני אגיד לך פנתיאון, הוא בדוורף פנתיאון. לא, הוא בפלורים פנתיאון. לא, דעתי הוא כללי. פנתיאון. הוא כללי. כן, הוא כללי של פלדינים. שמעתי שם אחר, סליחה, כן. סליחה, טעיתי. זה לא פטיש, זה כפפת ברזל גדולה ולבנה. על רקע, okay. רקע מגן קצת, קצת green tinted. וכן, הוא אל של הקרבה ועוצמה ו... אני די זוכר אותו בתור אל האמת. כן, הוא נקרא The Loyal Fury, הוא נקרא The True, The Hand of Righteousness, הוא רק עד השל, righteousness ואומץ והגנה לנכון והטוב וכל זה. אנחנו מסתכלים, אני מסתכל על אברוס. היי, לפי הרליג'ן הזה, האם אני מזהה אם זה באמת אל או טוקן של אל או שזה משהו אחר? זה נראה הקרנה כזאת בגודל הזה, באמת אתם מרגישים את העוצמה כמו לעמוד ליד תנור. זה לפחות האבטר של האל. אוקיי, אז אני מסתכל על אברוס. אני לא מרגיש ככה, אבל זה לא משהו שאתה הוספת לכאן, נכון? נופ. כן, אז... מי זה? מה זה?
ובדרך כלל, בדרך כלל גם מה שאברוס מוסיף פה זה בדרך כלל לא זז, זאת אומרת, הוא קובע את זה כשהוא יוצר את זה וזהו. לפחות הוא לא חסר כבוד. זה גם משהו. הוא ישב בחדר, כן, הוא ישב בחדר כניסה ולא על הכס. אם הוא היה יושב על הכס, וואי וואי, מה היית עושה לו עכשיו עם הזאת? זה לא רק כס, זה כס שמיועד לאלה אחרת. נכון, זה כס שמיועד לאלה אחרת. זה הכרזה נגדה. אבל הגודל שלו הוא קודש של בני אדם. הכס? כן. לא, הכס גדול. כן, הרי איבן הקווין היא לא בדיוק ענקית או משהו. לא, כאילו זה כס גדול, אבל כן, לא. בסופו של דבר זה בן אדם. כן, הרי איבן הקווין היא אלפית. אז הפיתוחים שלו מאוד מאוד גדולים, אבל זה כס שמותאם למדיום קריצ'ר. כן. אז אני מניח שאת כל זה עשיתם בטלפתיה עכשיו. אבל עדיין הוא אומר, אני לא חושב שהייתי מתאים לכיסא הזה. וזה באמת, הוא אומר את זה, אתם שומעים את זה, אבל זה מגיע מכל כיוון, כאילו החלל עצמו מהדהד. מסתכל על שיר, רוס. שיר מבחינה שזה איזה higher deity כזה? Yeah, I think you know the type. אוקיי, סבבה. זה לפחות, מבחינתך זה לפחות high order celestial. ברכות לך. דבר, ברכות לך אל נשגב. מה תרצה מהרפתקנים פשוטים כמונו? אני הוא תורם, או לפחות מה ממנו שאתם יכולים לתפוס בלי להתפוצץ. אתם הרגתם את פזירן. כן, הוא היה מושחת. למרות שהגעתם מאוחר מדי מכדי להציל את בריתיה, עשיתם בשבילי וכנראה בשביל הממלכה שלכם טובה גדולה. אז זו הגמדה, לא? כן. אני מתנצל אם פרצתי למרחב הפרטי שלכם, זה פשוט המקום הראשון אליו הגעתם מאז שעשיתם זאת שיכולתי להיכנס אליו. מה זאת אומרת יכולת? לא... מה עם המבוך? המבוך מוגבל, זה קשה. לחכות היד. אתה רוצה את החרב שלו? חזרה? של פזירן? אותי היא לא מעניינת, אם תביאו לי אותה, אני אקח אותה, אולי יהיה אפשר לעשות בשימוש. שור! חבר'ה! כן, בוא נפתח את הבור והשמשרתים של אברוס. כן, עכשיו, נפתחים את הבור. אתם פותחים את הבור כזה, wisps of smoke ואנרגיה אסטרלית כזה, מוצאים את החרב, וכשהוא תופס אותה בגרוף שלו, הוא מחזיק פחות את הש... כן, שמעתי כלב ברגע. אני שמעתי שנייה. ראי, אני גאה, אז כולם דובחים. אז כשהוא תופס את החרב, באמת, הגרוף שלו מחזיק שני שליש ממנה בערך, והוא פשוט, כמו דמות משחקי מחשב, פשוט שם אותה איפשהו מאחורי הגב שאתם לא רואים, וחוזר להסתכל עליכם. בתמורה לשירות שעשיתם לי, אני מציע בשבילכם, לכל אחד מכם, one boom. Oh. רגע. אוקיי. one boom. וואו, כל אחד. למרות שאני רוצה לומר שבתחילת שירי תוותר על בון בשביל לשמוע, לדעת מי זה סבא שלה. השם שלה. זה יכול להיות הבון שלה. זה אחלה בון. כן? סמון גרנדפאדר. סמן, לא רק תגיד לי מי זה, אלא תזמן לי אותו. זה לבל סיק ספל, זה קצת אחרי סמן מילף. אני לא יודע שכחו לי את זה שאמרתי את זה לא נכון, אה? כן, נגמר לי המים. אנחנו קוראים לסיום, כן. אז כן, אומר לכם, ה-God Avatar אומר לכם, one boom. אורוס נותן קידה, זה כבוד מאוד מאוד גדול לקבל
כזאת מתנה. אני אשמח לברכה, אני מקווה שזה לא יתנגש עם הברכה שהביאה לי מלכת העורבים, אבל אשמח לדעת יותר את השמוע האמיתי של סבא שלי, שהוא פלנטר בדומה לפיזרן. רק רגע... אמורס בטח כבר יודע מה הוא רוצה. באמת שאין לי מושג, אני לא כל זוכר את הבונים בכלל. אתה יכול לבקש שיגיד לך איך נכנסים לכספת או משהו. הוא אומר לך, תכלס כשאל אומר לך בון, אז אל תסתכל על הגרייט בון זו בטלו בספר. בקש משהו. אוקיי. האמת ש... תן לי לחשוב על זה, האמת, אני כאילו... אני בירידת אנרגיה, אז כרגע אני כזה... תן לי, תן לי שנייה לחשוב. רגע אחד... אתה מניח שהבונסם לבחירתך, אלון? לא יודע, זה כן, מן הסתם לבחירתך, כל אחד עושה בקשה. כן, אתה מבקש. בקשה. הקטע שאני יודע איך להיכנס, צריך... 2 9 level spell. I have 1. אתה יכול לבקש בון. שיל מבקשת את השם של סבא שלה. כן, או היא רוצה, היא תצטרך על השם של סבא שלי, או לקשר יותר מיוחד אלינו כדי שאוכל לפגוש אותו. אוקיי, אז אם זה מה שאת מבקשת, אז את רואה אותו כזה מסתובב לרגע לצד ימין, ו... אין לו סימנים, זאת אומרת, גם השפת הגוף שלו לא משהו משתנה, אבל זה נראה כאילו מדבר עם מישהו. ואז הוא פשוט מושיט את היד, ואתם אפילו לא רואים מי שם לו את זה שם, אבל כאילו מישהו מניח לו את זה מגילה קטנה, מגילה שמתאימה לגודל יד שלו, מופיעה כאן, והוא רוצה מסתובב חזרה אליכם, ומושיט את זה לשיר. וכששיר בא ולוקח את זה, אז זה אומר, כמו cut out of frame שמחזיקה את זה, אז בגילה בגודל שלה. תראה, שיר ביד פותחת אותה, כאילו, מתעניין, תסתכל. כן, שיר אין סבלנות, ולחבל, תודה. היא פותחת המגילה. פח! מדמיין את רגנר פשוט דופק לה כזה את הראש לכזה, תגיד לי תודה, you stupid bitch. ובמגילה כתוב השם הוא ברוך יאל. זה היה הראשון שהופיע שם, ואני חושב שהוא מגניב. חושב אותו מאוד מתאים. ככה זה היה כתוב. וכתוב שם, השם שלי הוא ברוך יאל. אני מתנצל על זה שלא הייתי שם לרוב הילדות שלך, ובהחלט לא לדברים החשובים. אבל אם את רוצה לדבר, ואת רואה שבדיוק מתחת לזה, כסוג של עם קצת שעבה מודבק את קטן. לדיון. היא כזה, תראה שהיה דמולה עדיין, תסגור את זה, תגיד לו תודה רבה, ואחרי זה היא תתעסק. אוקיי. קודם כל, כמו שאברוס אמר, זה כבוד גדול שאתה מכבד אותנו בנוכחותך, ואני שמח שיכולנו לעשות משהו כדי להחזיר קצת מהצדק לעולם. באשר אליי, אני רואה את עצמי כמובן בתור המרפא של הקבוצה, אבל אני גם לוחם. ואני יודע שאם, חס וחלילה, אם אני אפול בקרב, יכול מאוד להיות שכולנו ניפול, ועל כן... אני צריך להיות חזק יותר ממה שאני עכשיו, כדי שאוכל להגן על חבריי בקרב. אני מבקש אם תוכל להביא לי איזשהו חפץ קדוש כלשהו שיוכל לסייע לנו בהמשך. יש עדיין מסע קשה לפנינו, ועדיין הרבה מאוד סכנות. אז אם יש משהו שאתה יכול לחשוב עליו, שיכול לעזור לנו להשלים את המשימה שלנו, ושהוא יעזור לי להמשיך גם בהמשך, להמשיך להילחם ברוע ולתאר את העולם, אני אודה לך מאוד.
אני יודע שאתה יכול לבקש אפקט לא חפץ, כן? וככה יש לך אטומנס. I don't know, אולי יש לו איזשהו חפץ לג'נג'רי שיהיה שווה לבטר על אחד מהם. רגע... הוא מסתכל עליך, ונראה שהוא חושב לשנייה בערך, ואז הוא מתכופף לכיוון שלך, הוא צריך לקרוע ברך, וקצת אפילו להשתופף מעבר לזה כדי להגיע אליך, ואז אתה רואה אצבע ענקית שהקצה שלה היא בערך בגודל של הראש שלך, אולי אפילו קצת יותר, ובמגע הכי עדין שיש, הוא נותן לך יותר בופ קטן באמילת שאתה לובש, וכולם יכולים לראות עכשיו שפשוט נראה כאילו הוא נהיה מפותח יותר, עם יותר, יותר פיתוחים, הסמל של מורדין מלפנים נהיה גדל ויותר פרומננט, אולי אפילו קצת בולט פנימה, ואז פלופ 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 פלופ, כל מיני פנינים יוצאות ממנו. Your amulet of the devout is now plus 3 and acts as a bead of prayer. Ooh, nice. רק לפני שאנחנו מסיימים את זה, בוא נראה שהיא וטרן מגלגלת לביד אוף פריירס את האפשרויות הכי עלובות. זה יכולות מעולות של ערן. אוקיי, שחר, גלגל קופסרים. או, אני מגלגל את זה. אתה מגלגל. כן, כן. ותשאול את מה שאתה מוצא. אחד מהן זה Greater Restoration. או, מדהים. זה היחיד שרצינו באמת. עוד אחד? אוקיי. ראשון זה עצמך שתזכור איזה לחשים יש לך גישה עכשיו, בנוסף. Cure Wound Second Level or Lesser Restoration, your choice. זה גם טוב. זה בגדול, כמו שהבנתי, זה שניהם, זה פשוט, אתה בוחר את השימוש כל פעם. כן? אוקיי, Cure Wound Slash. זה מה שאני הבנתי, כי זה... יש לך אחד, הביט זה ספציפי, יש לו שני שימושים, אחד משניהם. אוקיי. כי זה ה-Curing. אז Cure Wound Slash Lesser Restoration? אוקיי. הבא... רגע. אני חושב ששחר ישמח אם יצא לו 19. אגב, הביטס הם מתחדשים, נכון? כן, זה כל יום, כל זריחה. 20? Windwalking. Windwalk. Windwalk, הדרך השלישית שלנו לברוח. כן, אבל זה לא... נכון, כל קאסט... זהו, שימוש של ביט גדלתי לחש מתעלה מהקאסטינג. זה בונוס אקשן. כן, oh, nice. וזה 300 feet movement. לשמונה שמונה. עוד סיר. זה ריצה. כן. מדהים. זה עוד קרוון? לא, גלגל שוב. אוקיי, נייס. אופה. עשרה. גלגל שוב. שלוב. שמונה. אוקיי, אתה מקבל עוד אחד שהוא קרוונס. אוקיי, בסדר גמור. כמה 13? גרגל שוב? כמאן, תן לי משהו מעניין. מה יש לזה? גרגל שוב? 20 טבעי. וגרגל שוב. לא, יש לך עוד ווינווק. עוד ווינווק, נהדר. יש לך פעמיים ביום לברוח. נהדר. עוד כמה פעמים? עוד אחד? עוד אחד? 15. 15 גלגל שוב? גלגל שוב אמרתי. אוקיי, גלגל משהו אחר. ויש לך אחד שהוא בלס. בלס, נייס. בלס זה נחמד, בונוס אקשן. טוב, יפה. אני רגע, עכשיו אני צריך לכתוב את זה. אבל אם זוכר נכון, כשאתה מטיל את זה, אתה עדיין צריך לשמור על קונצנטריישן. וזה ה-DC שלך. כן, זה מה שאני גם זוכר. בלס. כן, דברים שיש להם DC או טקו בונוס או דברים כאלו, זה שלך. לא, זה כן, זה אתה בטיל, זה פשוט עלה של בונוס אקשן. כן. זה... כאילו, אבל דוגמה, לפי מה שאני מבין, אתה לא צריך כאילו material components, כמו ל-Greater Restoration וכאלה. כי זה אתה מטיל מהשרשרת. Snake your wounds.
ואז הוא... אחד greater restoration. הוא נעמד שוב כזה, מניח את הידיים על המותניים שלו וסקר על אברוס. אחד נשאר. אוקיי, אני פשוט עושה קידה קלה, אומר תודה רבה לך. וחוזר חדר אחורה. במסענו קלנו בקיר, במחסום, בכספת. שאנחנו, אני רוצה להרחיק מידיים לא ראויות. אבל כדי לפתוח אותה, אני צריך את הדרך טיל קסם רמת אישה. יש לי אחד, אני צריך שני. בעצם את הדרך לפתוח את הדלת הזו. זה מה שאני... looking for the tools of the trade. הוא חושב על זה גם לרגע, ו... ואז הוא מסתכל למעלה, לא מעליו, מעליך, ומאחד הטיילס בתקרה שנמצאת מעליך, פשוט בצורה לא ברורה, קרן אור שוטפת אותך לגמרי, אתם בקושי מסוגלים לראות בפנים, גם זה מרגיש, זה קצת מרגיש like your brain is on fire. אבל זה נמשך לזה שתי שניות ונעלם, ואז האור גם נעלם. אני מקווה שזה יעזור. יש לך עכשיו 9th level spell slot, שמתחדש פעם בשבוע. אל תשכח לשים גם שבוע בזה עד שחוזר לך הכלב. כן. נכון. נייס. אברוס באמצע קרב. מיט יור שאוור. על הדרקונית. יש לו סלוטס, לא נו. יש לו סלוטס. הוא רצה פייר ברמה 9 אם כבר. אתה יודע איזה כסף הוא יכול ללמוד? וויש. you still can't learn it עד שיש לך את הדרגה. כן, אבל you have a 9th level spell slot. אז עכשיו אתה יכול לעשות אפקאסט ללחש בשביל להטיל אותו ככה. נכון. ברמה 9. וזה מגניב. זה כמה מגניב. זה אומר ש... ביי ביי. אתה יכול לפתוח את זה. נכון. Fucking door. אז בסוף ככה, אתה רואה שהוא עומד שם, סוקר את שלושתכם. ונראה כאילו, בתור אל, זה שהוא צריך ללכת, זה קצת מוזר לו, והוא לא בטוח איך לעשות את זה, מה הדבר הנהוג, או איך... זה לא משהו שעושה לי עם קרובות. אז ככה מסתכל עליכם, ו... תודה על שירותכם. ואז גם כזה, עם אלומת אור אדירה, פשוט beams up. שיר צועקת לו, תשלח בבקשה דש למלכת העורבים. ואברוס נופל ומופיע המיטה. זה כמו slow motion של אתה רואה של התנגשויות או זה עם הקסדה שמתנפחת, אתה רואה אותו כזה ואז פחות חצי מטר לפני הסוף פלומפ והוא כזה. רגנר משחק עם ה-prayer of beads עם אחד הבידים ואומר נראה לי שהיה לו רעיון טוב. ורנר גם יפתח את הדלת ופשוט ייפול על המיטה עם השריון והכל פשוט... כן. ושיר פשוט מתיישבת ומבקשת מאחד המשרתים שולחן כתיבה, מתיישבת בג'קוזי, מוציאה את הדף ומתחילה לכתוב לסבא שלו. אם אתה רוצה לכתוב משהו ספציפי, אז שלח לי הודעה. בסדר, אני... ובזמן שכזה כולם קורסים למה שאני מניח יהיה יום ארוך, עכשיו לפי השעון שלי 10 בבוקר. יום ארוך של מנוחה. זה מאוד מעייף להילחם בדרקונים. אחרי שאתה בא והורה כל כך הרבה זה. אז אם אתם רוצים למנות עכשיו 11 שעות של שורט רסט ואז לונג רסט, go for it. שור, בוא נתחיל משורט רסט. ו... בשעות האחרון... בשעות האחרון של הפרק אנחנו רואים כזה
לפחות רואים, השוט לפני האחרון זה פשוט שוט משולש, ככה רואים את אברוס נופל על המיטה, רגנור נופל על המיטה ואת שיר כזה מתיישבת על איזשהו כיסא חוף ומתחילה להתארגן ואז כזה עושים fade to black ושוב, ואנחנו בחדר מדרגות ויש סאב-טייטל של just a few minutes earlier ופשוט גרם מדרגות, שנראה כאילו הוא מתחיל בנוי מאבנים רציניות וקצת מסוטט בצורה גסה ואז משתנה בצורה די חדה לאבני שיש ולקירות מלוטשים ואז פשוט אחטוריה operates in מרחפת כמה סנטימטרים על הרצפה כזה מסתכלת שמאלה מעלה המדרגות, מסתכלת ימינה למורד המדרגות ואז כזה it went better than I expected ואז היא עושה גם כזה ואתם רואים מעגל קסם סגול כזה נסגר והמסדרון של הירידה של השייש נעלמת ובמקומה יש עכשיו פשוט חור עצום ושחור שאי אפשר לראות את הקצוות שלו ואז כזה מתנדפת ובזה סיימנו, להיום. מסתבר שהדמי פליין של אברוס קיים גם כשהוא לא קיים. זה סתם, או שזה יכולת של אלים לשחק עם היגיון. וואו, דאם. Good meeting. תראו, אתם כשניכם קיבלת דברים שמחזקים אתכם ממש, אני קיבלתי בכתב. אבל כל הכל, ערן הנטי נותן לו אינספיריישן על זה. נכון, אני לא אשחק אינספיריישן יותר, אבל אני... היי, זה אחד מהגולס של שיר. אני למען האמת סומך על אילם שימצא לזה שימוש יצירתי ומעניין. אני רוצה לומר לך, ערן, זה אחד מהגולס הראשיים של שיר. אתה זוכר. אוקיי. צור קשר עם סאברוס. לפחות היא התקדמה בגולס שלה, בניגוד אל שניכם. סתם, אני אתגמר. התקדמתי בגול שלי. אני צוחק, שניכם קיבלתם, שניכם התקדמתם גם. לא, הכל בסדר. זה בסדר, אתה בחרת הרפי ואני מאוד מכבד את זה. הייתה לך עכשיו הזדמנות ממש רצינית לעשות דברים. כנראה שאם הייתם שואלים משהו לגבי, גם ברגדר היה שואל משהו לגבי המטרה שלו ואיך הוא יכול להתקדם, ואז קבל עזרה. אני בטוח, אבל... וגם אני חושב שאמרתי את זה כמה פעמים, הדבר שאני הכי אוהב והכי מכבד והכי מתגמל עליו זה אנשים ששואלים את השאלות הנכונות. שיר קיבלה את המטרה שלה ככה כשהיא ביקשה, אז אני בסדר עם זה. ערן, אני אגיד לך מה, באותו מצב ברגנר הוא הבין, אוקיי, הנה עוד קרב שכמעט עבדנו בו, אנחנו צריכים להתחזק יותר. המטרות שלי אני יכול להתקדם בהן, אבל אני קודם צריך לחיות. אוקיי. תקשיב, כתוב לך מה סקיילינג פאוור סוס. קיבלת אחד, על השרשר, אחרי זה שלך. נכון. אולי זה לא הכוונה, אולי זה לא כוונת המשורר, אבל זה מתאים לטקסט. ואברוס, כאילו, באמת שאני עוד קרב שאנחנו זה, ואני אדבר איתכם מה אברוס חושב לגבי... כמה ציני אנחנו יכולים להיות ואכזריים בקרב הזה? אנחנו, אם תקשיבו, זה היה קרב שערן השתמש בעיקרון של לעשות exhaust לריסורס של השחקנים לפני הביג פייט. תכלס, אני לא באמת חשבתי שצריכו עכשיו לרצוח את כל הקומה. אבל... אנחנו אמרנו לך את זה כמה מפגשים מראש, אני לא הייתי וחזרנו על זה פעם אחר פעם. הוא אף פעם לא מאמין לנו, זה לא היה תכנון שלי של, הם הולכים להרוג את כולם, אז זה יהיה כאן וזה יהיה פה והם יבואו מכאן, זהו, לא היה. פשוט איפה שהם היו, מי ששמע את הקרב בא להצטרף, וכו וכו. אבל כן, זאת אומרת, הקרב הראשון, זאת אומרת, נגד הדורגר בעיקר, זה היה בעיקר מתיש, הם לא היו יותר מדי אתגר. ואז הם עדים את השם לדרקונית. ערן, שכחתי, הספר שלו, יש לי 11 שעות. כן, הספר המפריל. מה יש בספר שלו? או. או, זה מעניין. בואו נסתכל.
אני גם רוצה לדעת. יש לך אכן הרבה זמן לבדוק את הנושא. ופלוס 15 לארקנה. בוא נראה. אני כאילו, אלא אם כן אני מגלגל אחד, וגם אחד זה לא באמת, זה לא אמור להיות באמת כישלון. יכול להיות לא בדיוק כישלון. אז כאילו, זה קסם רמה 6 ומטה, אני אמור לזהות. קסם רמה, רגע, מאיפה הגענו על זה? מהארקיין, יש לי פלוס 15 ארקנה. כלומר, אני, אם אני מזהה קסם... הוא מזהה אוטומטית לחשים רמה 6, הוא אומר. כן. כאילו, עם גלגול של אחד טבעי. עם טייק 10 הוא מזהה את כולם. כן. אני לא בטוח שהבנתי לאן אתה חותר בזה, אבל... הוא אומר שהוא אמור לזהות את הלחשים. כן, אני יושב על הלחשים האלה. אוקיי, איך שאני רואה את זה, איך שאני רואה את וויזרד עולה דרגות במשחק הזה, זה כשהוא למד להיות וויזרד, אז הוא למד, לפחות באופן תיאורטי, את כמעט כל הלחשים האפשריים. זאת אומרת, הוא לפחות יודע את העיקרון, הוא יודע שהם קיימים ושאפשר ללמוד אותם, ואולי אפילו עשה כמה ניסויים לא מוצלחים כנראה ברובם עם כולם. הוא מתחיל בדרגה אחד כשהוא שולט על שניים. ארבע? לא זוכר. ארבע כזה, חמש, משהו כזה. בכל? אני מיד אסיים. שולט על... דקה או שתיים. לא, שולט על שש. זה לא משנה כמה. אז בכל שהוא עולה דרגות, אז הוא שולט יותר טוב על החשים האלה, ככה שהוא באמת יכול להוסיף אותם לספלבוק שלו, כי הוא מסוגל להטיל אותם בצורה בטוחה. לגבי האם הוא פותח ספר שמכיל לחשים דרגות שהוא לא יכול להטיל? כן, הוא כנראה יזהה את זה. אבל זה ידרוש את האימון הנוסף והתרגול והכתיבה בשפה שהוא מבין, כדי שזה יהיה זמין לו בצורה תמידית. בספר שלו, זה תכלס הספר של ארצ'מייג', ולכן הוא נראה ככה. הבחור הזה היה ארצ'מייג'? יוני, הוא יוצא עם דרקון, בוא. כן, אבל הוא היה יותר מדי חלש בשביל זה. או שפשוט לא הבאנו לו זמן להטיל לחשים, שזה גם הגיוני. אתם די הפתעתם אותו, הוא באמת לא ציפה. זאת אומרת, עשיתם עסקה. הוא איש עסקים, עשיתם עסקה, הוא ציפה שזה יקרה. ואז פשוט קפצתם אליו פנימה. כן, זה היה אחרי העסקה. לפני שהספיק לברוח טורי גרופ. טוב, קאונטר ספל, פליי, לייט... בוא נתן לסוף. טיים סטופ. ולמה הוא לא השתבש בזה, הוא היה מציג עצמי. מיינד בלנק, טלפורט, לא אופן גרירים, נבילתי. הדבר שעשיתי שעשה כשהוא יוכל, ואתם פשוט לא נתתם לו. רגע, עבור שלא עשה על זה קאונטר ספל או משהו? יכול להיות. הוא עשה קאונטר ספל. הוא עשה על זה קאונטר ספל, בגלל זה הוא לא עשה טיים סטופ. גלוב אופן וונביליטי, פון אוף קול. ממש טוב. טוב, זה יש לך, זה יש לך, יש לך, יש לך, יש לך, יש לך, אתה רוב יש לך, כן. תקשיב, טיימסטופ עדיין נפלא ומיינד בלנק גם נפלא. כן. וטרפורט. טוב, זה מעולה, גם יש לך, כן, אתה עדיין לא יכול לעשות אותו. עוד שאלות? כן, אלון, תלמוד את מג'יק, אל תשכח ללמוד את מג'יק אורה. אז מה שאמרת זה שהחבר'ה צוותן הזה... כן, הלחש שמאפשר לך לעשות אורה של קסם, או לבטל אורה של קסם. כדי להסתיר את הדלת יותר טוב, את הדלת הבלתי נראית. כדי שדיטקט מג'יק לא יגלה אותה. אבל רק דברים... זה כתוב בלחש, אפשר שנייה לפתוח אותו. מג'יק... רגע, אני מעיין, מג'יק אורה. אוקיי. הנה. אני שם את זה בצ'אט. פולס אורה. כאילו זה אילוז'ן. בגדול אם יש לך סיבה להאמין שיש שם אילוז'ן, אתה יכול לעשות אינבסטיגיישן נגד ה-DC. אוקיי, אז תכלס ישים על זה DC כדי למצוא את זה. בסדר. כן. מה שהוא נתן לזה, Amulet of the Devotee פלוס 3, שהוא גם Necklace of Prayer Beads, נכון? בדיוק. וואו, זה שני חפצים שדורשים את יומן באחד, זה פאקינג לג'נדרי. נייס. שתיים במכה אחת. כן. האל שובר את החוקים, הוא יכול. מעולה, וואו, זה מדהים. ואם זה הכל... רגע, ערן, רק קוראים לספר חוקים, לקסם של הבחור? למה? קוראים לשם של הבחור הזה עוד פעם? למה?
השם של הבחור, עם הספר, עם הספר המיפריל, השם של הקוסם. אה, שם שלו, ולטגר. מה? ולטגר. או שזה נשמע. ואם זה הסוף, אם זה הכל, תעלו דרגה 14, motherfuckers, ביי!